חלק גדול מהפונים הם מהגרי עבודה, ומרביתם של מהגרי עבודה שפונים אלינו הם בתחום הסיעוד, הם באים לעבוד בסיעוד במדינת ישראל, ורובם באים במדינות מזרח אסיה. בשנת 2012 סך הזכיות בתחום הסיעוד בלבד הסתכם ביותר מ8.5 מיליון שקל, כספים שהצלחנו להחזיר לעובדים. לרוב אנחנו מצליחים לעזור בהחזרת הזכויות, בעיקר כאלה המוגנות בחוק, לאלה שמגיעים אלינו ופונים לאזרחינו. אך לצערי מעולם לא הצלחנו להחזיר לעובד כסף שחור, כספים שמשולמים כדמי תיווך, ועל כך נשמע היום בהרחבה. אני רוצה להודות מקרב לב לחברות הצוות הנפלאות שלנו, של קו העובד, על הכנת הכנס, ולדוברים והעורכים שתרמו בזמנם בכדי להצטרף אלינו במאבק למיגור התופעה המכוערת של גביית דמי תיווך. ולכן לכולם יום מעניין ומרשים. אני מזמין את רוני שתציג את אמצעי הסקר בתחום גביית דמי תיווך בסביבה. תודה. בחודשים פברואר-מרץ ערכנו סקר בקרב עובדים שהגיעו לקבל ייעוץ בקו לעובד. הסקר מנה 835 עובדים ועובדות שהגיעו אלינו. למעלה מ-70% מהמשיבים על הסקר הם עובדי סיעוד שמגיעים מהפיליפינים. הנתון הזה לא משקף באמת את היחס שלהם מבין אוכלוסיית עובדי הסיעוד. בעצם אחוז הפיליפינים העובדים בישראל עומד על 40% מכלל עובדי הסיעוד בישראל. לכן בתוצאות שנציג מאוחר יותר בסקר עשינו איזשהו שקלול שעל אף האחוז הגדול וגבוה מתוכם של פיליפינים שהשתתפו בסקר, התאמנו את זה לנתונים בעצם לפי האחוז שלהם באוכלוסייה. הסיבה שהגיעו אלינו מלכתחילה באמת יותר פיליפינים ולקחו חלק פעיל בסקר הזה, היא משום שהפיליפינים, הנגישות שלהם גם לידע שקו לעובד מציע וגם למידע שיזמים באינטרנט, יותר גבוהה משאר הקבוצות, כפי שנציג אותם כאן. כדי בעצם למנוע את ההטייה הזו, חילקנו את העובדים לשלוש קבוצות עיקריות, שמשלמים בעצם דמי תיווך בסכומים גבוהים, על אף שהם מגיעים למקומות שונים. הקבוצה הראשונה היא מהפיליפינים, הקבוצה השנייה היא מדרום אסיה, שמונה את המדינות הודו, סרי לנקה ונפאל, והקבוצה השלישית היא מהגרי עבודה שמגיעים ממזרח אירופה, הקבוצה המונה את רומניה, מולדובה ואוקראינה. המשיבים לסקר הם בעצם 22% גברים ו-78% מהנשים, שאלו דווקא אחוזים שמשקפים את היחס בין גברים לנשים באוכלוסייה הזו. יש יותר נשים מאשר גברים שעובדות בענף הסיעוד, ואני מתייחס לזה גם מאוחר יותר. כמחצית מהמשתתפים בסקר הם נשואים, ולמחצית מתוכם יש לפחות ילד אחד, אם לא יותר מזה, אתם יכולים לראות את הנתונים במקביל, אני לא אחזור על כל מה שכתוב. כ-47% מהמשיבים הם ללא ילדים, ובעצם נשלחו על ידי משפחותיהם וקהילותיהם שאספו עבורם את הכסף הדרוש לתשלום דמי התיווך. בספרות המקצועית העובדים הללו נקראים מבטיחי הכנסה, והתפקיד שלהם הוא בעצם לייצר ביטחונות עבור המשפחה בארץ המוצא, להכנסה קבועה ומסודרת שאיננה תלויה בארץ המוצא. כלומר, הם נשלחים על ידי המשפחות והקהילות שלהם כדי לשמש איזשהו ענף בטוח להכנסה עבורם, ועובדים עבור המשפחות שלהם, אף על פי שאין להם ילדים או תא גרעיני משפחתי משלהם. תקופת ההמתנה לקבלת האשרה. בעצם מהרגע שגייסו העובדים את הסכום הדרוש לתשלום דמי התיווך והעבירו אותו לחברת כוח האדם, הם צריכים להמתין עד שמקבלים אשרת עבודה. הזמן הזה שהם בעצם ממתינים בו עומד על הזמן הממוצע של 3.5 חודשים, שבתקופה הזאת, על אף שהם כבר שילמו את הכסף ועל אף שהם התחילו לשלם עליו ריבית, הם עדיין לא יודעים מתי הם יוכלו להגיע לעבוד בארץ, והם מתחילים בעצם לשלם בלי שהם מקבלים הכנסה. כפי שאפשר לראות מהשקף, אנחנו רואים כאן עלייה מאוד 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 חדה במהלך השנים. אם ב-2007 כדי להגיע לעבוד בישראל שילמה עובדת או שילם עובד סביב $6,000, אנחנו יכולים לראות איך זה ממש בחמש שנים זה זינק לסכום של כמעט $8,400 עבור עובד. אנחנו תכף נתייחס לחלוקה גם לפי המדינות שדיברנו עליהן. באופן עקבי יש באמת ביקוש גבוה יותר לנשים בתחום הסיעוד, מעסיקים העדיפים שתהיה עובדת, ולכן מאז ומתמיד, מן ההתחלה בעצם, אפשר לראות שעובדים שילמו סכומים גבוהים יותר מאשר עובדות, מכיוון שהביקוש היה נמוך יותר.
אבל אפשר לראות את העלייה באמת חדה ביותר בשנת 2012, שעמדה על הפרש של בעצם $3,000 בין עובד לעובדת. מעניין גם לראות שבין 2009 ל-2010 הייתה ירידה בדמי התיווך ששילמו גברים, שרואים את זה מאוד ברור בגרף. ואחת הסיבות שיכולה להיות לכך היא שבעצם עד 2010 הגיעו גברים רבים מנפאל ושילמו סכומי תיווך מאוד גבוהים בשביל למה שנקרא אשרות טיסה. התופעה הזאת נסגרה כשבעצם סגרו את השמיים מנפאל, שבעצם הפסיקו להביא עובדים לתקופה מסוימת מנפאל, ואז זה יכול להסביר באמת את השלילת או התליית הרישיונות של חברות כוח האדם שגבו את הסכומים האלה, יכולה להסביר את הירידה היחסית והבלימה בעצם של העלייה החדה שהייתה עד אז. זוהי בעצם חלוקה של לפי ארצות המוצא שדיברתי עליהן, לפי החלוקה שאנחנו רואים עדויות שהגיעו אלינו בקו לעובד. כפי שאפשר לראות כאן יש עלייה מאוד חדה במדינת הפיליפינים עד ל-2013, הסכום הממוצע לדמי תיווך עמד על $7,961. בקבוצות האחרות, במזרח אירופה ובדרום אסיה, אנחנו יכולים לראות סוג של ירידה מאוד קלה ומתונה מ-2011. אחת הסיבות שיכולות להיות לכך זה בעצם המשבר הכלכלי שנותן את האותות שלו בכל החלקים של העולם, והוא בעצם משפיע על אם עד היום כדי להשיג את דמי תיווך, חלק מהדרכים היו באמת לפנות לבנקים או למשקם רכוש, זה יכול להסביר את חוסר היכולת של הקהילות לגייס את הכסף באמצעים האלה, ויכול להסביר את הירידה בסכומים שהם משלמים. בנושא הבא ביקשנו לבדוק את פרק הזמן הנדרש להחזרת ההלוואה. כאמור, אותם עובדים ממשכנים נכסים, לווים מהבנקים, ממשפחותיהם ומהקהילות שלהם, סכומי עתק במדינות המוצא שלהם, בשביל בעצם לרכוש את אשרת העבודה. ובעצם ניסינו למדוד כאן כמה זמן לקח להם להחזיר את ההלוואות שהם לקחו. אנחנו רואים שב-2007 הממוצע היה 22 חודשי עבודה, ובהמשך הוא ירד, ב-2009 כבר עמד הממוצע על 18 חודשים. העובדים שעדיין, שהגיעו בשנת 2011 עדיין 23% מהם משלמים את החוב. ו-30% מהעובדים שהגיעו לישראל בשנת 2012 העידו שייקח להם סביב שנה להחזיר את החוב הזה. עכשיו חשוב להבין שאנחנו מדברים בעצם על מועד החזרת החוב, כשאנחנו מדברים על פרק זמן של שנה שבו העובד נדרש להחזיר את ההלוואה שהוא לקח, הם בעצם חשופים לפגיעות במקום העבודה שלהם בגלל שהם יעשו הכל על מנת לשמור על מקום העבודה. כלומר, החשש לאבד את מקום העבודה ולהיות מפוטר ולאבד את היכולת בעצם להחזיר את החוב ולהשיב את ההלוואה שהם לקחו, הופך אותם להיות מאוד פגיעים, ולעיתים גם במחיר של ניצול קשה, ולעיתים, במיוחד שמדובר גם בהרבה עובדות, באלימות מינית ואלימות פיזית. רבות מהעובדות הסיעוד שפונות לקו לעובד מתלוננות על תנאי עבודה מחפירים בשנתן הראשונה לעבודה בארץ. הן חוששות לעזוב את מקום העבודה, הן נתונות לאיומים שהן יגורשו מהארץ, גם מצד המעסיקים וגם מצד חברות כוח האדם, והן מפחדות בעצם לעזוב מחשש שהן לא יחזירו. המצב הזה הוא בעצם קבילה הלכה למעשה, שהעובדות מפחדות להתלונן ולא מחשש לאבד את מקום העבודה שלהן. לגבי הרבה שנים, במשך הרבה שנים, הסברה הייתה בעצם שתשלום דמי התיווך הוא לא מתבצע בישראל, שחלק מהבעיות באמת שלא מאפשרות לאתר ולמצות את הדין עם האנשים שעושים את הדברים האלה והגופים שלוקחים בך חלק, הוא שבעצם הם משלמים את רוב הסכומים או אפילו את מלוא הסכומים בארצות המוצא שלהם. אבל מה שאנחנו מראים היום בסקר, שבעצם מבוסס על עדויות שהעובדים מסרו לנו ועל מידע מגוף ראשון שלהם, אלא שלעיתים קרובות חלק נכבד מדמי התיווך בישראל, ולפעמים אפילו הסכום כולו משולם בישראל. ואנחנו יכולים לראות כאן את הנתונים שבאמת ב-2007 ו-2010 בין 28 ובין 29% מהעובדים השיבו ששילמו את זה בארץ. הנתונים האלה קופצים ב-2011 ו-2012 ל-40%, וב-2013 כמעט מחצית מהעובדים מעידים שהם שילמו את הסכומים האלה בישראל, כשמתוך העובדים שמעידים שהם שילמו את הסכומים הללו בישראל, 75% מהסכום שולם בארץ. וכפי שהראינו בשקף הקודם, מתוך 8,400
שקלים ששילמו, סליחה, דולר, ששילמו, מדובר בסכומים נכבדים. ובנוסף, על מה שהעובדים מעידים, הם מעידים גם שהם קיבלו קבלות על התשלום, כלומר אפשר להתחקות על אחר, הם קיבלו קבלות וניירות שמעידים על התשלומים הללו, ובעצם בהם אישורים לא רק על הסכום שהם שילמו, אלא על הגוף שהם העבירו לו את הסכום, ואפשר לאתר את הסכום הזה ולאן הוא בעצם הוא עבר. הנתון הזה מגלה שהתופעה לא מתרחשת מעבר לים, אלא קורית ממש מתחת לאף שלנו, ולכן צריכה להדאיג מאוד את הגופים הממשלתיים האמונים על הטיפול בהפרות חוקים בישראל. הנתון מראה כי כמעט מחצית מן העובדים שילמו את הכספים הללו בארץ. צריך להדאיג את הרשויות האמונות על הטיפול, בעיקר את המשטרה ואת רשויות המס. בפאנל שנקיים פה מאוחר יותר, אנחנו נתייחס לנושאים הללו שעלו בסקר, ונתייחס להתמודדות של הרשויות השונות עם הנתונים שהצגנו. תודה רבה. טוב, אז רציתי רק להודות לעמותת קו לעובד שארגנה את הכנס החשוב הזה, ולכולכם באמת שבאתם לשמוע. אז כמו שלי תמרה, אני עובדת ברשות לאיסור הלבנת הון ומימון טרור. אני אציג באמת, זה זמן קצר יחסית, אבל אני אנסה להציג לכם קצת מה זו הלבנת הון, מה הרשות עושה ואיך באמת כל זה מתקשר לנושא שלשמו התכנסנו, ואיך היכולות שיש לרשות יכולות לסייע במאבק בתופעה של גביית דמי תיווך. אז מהי הלבנת הון? זה מונח ששומעים אותו הרבה, אבל לא באמת עד הסוף מבינים מה מדובר. הלבנת הון זו פעילות שנועדה להטמיע רכוש שמקורו בפעילות עבריינית, תוך שימוש במערכת הפיננסית, במטרה להסתיר או להסוות את המקור של הרשות, את הזהות של בעלי הזכויות בו ואת מיקומו. עכשיו, לא כל עבירה שמבצעים היא עבירת מקור לצורך חוק איסור הלבנת הון. זאת אומרת שיש רשימה סגורה של עבירות, שרק אם הן מתבצעות הרכוש שהופק מהן, יכול לחשב כהלבנת הון. ככה ניסיתי להדגיש עבירות שרלוונטיות יותר לנושא שלנו, שזה כמובן סחר בבני אדם, עבירות שקשורות לזנות, ויש עבירה ספציפית של גביית דמי תיווך לעבודה, מעובד זר, לפי חוק שירות התעסוקה, גם על ידי חברת כוח אדם וגם על ידי אדם פרטי. עבירות של מרמה והונאה גם יכולות להיות רלוונטיות, במובן שאם חברת כוח אדם מבטיחה הבטחות שווא לעובדים זרים, או מציגה את עצמה כבעלת סמכות שאין לה במטרה להוציא כספים מאותו אדם, זה יכול להיות עבירת מרמה, והשכר שמתקבל ברגע שמבצעים איתו איזושהי פעילות פיננסית יכול להוביל להרשעה בעבירה של הלבנת הון. אז מהם השלבים בהלבנת הון? השלב הראשון זה שלב ההשמה. השמה זה בעצם ההחדרה של הכסף אל המערכת הפיננסית. זאת אומרת, אני קבלן כוח אדם, אני קיבלתי סכום של 8,000 דולר מעובד זר, לרוב זה יהיה במזומן. אני רוצה עכשיו לעבוד עם הכסף הזה, אני צריך עכשיו להכניס אותו לבנק. אז לרוב עבריינים מהתחום הזה משתמשים בכל מיני שיטות כדי להכניס את הכסף לבנק בלי שיעטרו אותם. זה יכול להיות שאני אפצל את הכסף, אני אתן $1,000 לאמא שלי ו-$1,000 לגיסתי ו-$1,000 למישהו שעובד איתי, כדי שכל אחד מהם ילך ויכניס את הכסף הזה לבנק, במטרה שלא יעטרו את הכסף הזה ולא יקשרו אותו אליי. Okay, לאחר שהכסף נמצא בבנק, העבריין יעשה כמה שיותר פעולות במטרה להרחיק את הכסף הזה ממנו. זאת אומרת, הוא יקשה על המשטרה או על מי שמנסה לאתר את הכסף, לקשור בין הכסף הזה אליו. איך הוא יעשה את זה? למשל, הוא יעביר את הכסף למדינה אחרת, יעביר אותו למטבע אחר, יעביר אותו מדולרים ליורו, יעביר אותו לחברה, נגיד אם מדובר בחברת כוח אדם, יכול להיות שיש לה חברת בת, אז יעבירו אותה, או שיקימו אפילו חברה לצורך העניין הזה, והחברה היא זו שתעביר את הכסף, תעביר אותו דרך כל מיני אזורים שידועים כיותר מפוקפקים בהקשר הזה, אם זה יהיה בתולה או כל מיני איים אחרים שאומנם נשמעים מאוד אקזוטיים, אבל בדרך כלל מתבצעת בהם פעילות פיננסית פחות מפוקחת. ובסוף זה שלב ההטמעה, זה אומר שבסוף העבריין בעצם הוא גם רוצה ליהנות מהכסף הזה. אז אחרי שהוא יעשה את כל הסיבוב הזה, הוא יקבל איזושהי העברה בנקאית משוויץ נניח, ויקבל הכסף לחשבון שלו, ויקח את הכסף הזה, ויקנה לו מרצדס, ויקנה דירת פאר, וישלם לכל העובדים שלו כדי לתחזק בעצם את כל המערכת הזאת. ובעצם בשלב הזה הסופי מאוד קשה כבר לאתר את הכסף הזה ולהוכיח שזה מדובר בכסף שחור, שזה כסף שהופק מאיזושהי פעילות עבריינית שאנחנו רוצים למנוע אותה.
כן, אז פה יש רק דוגמה למה שאמרתי עכשיו. כספים שהופקו בפשע, למשל עבריין שמבצע עסקת סמים, לוקח את הדולרים, שם אותם בבנק, משתמש בכל האמצעים שרשומים שם, יכול להיות אחד מהם, יכול להיות שילוב של כמה או יותר, ובעצם קונה רכב ומנהל איזושהי רמת חיים גבוהה, אבל שקשה להוכיח שהיא לא לגיטימית. הרבה מאוד פעמים דרך אגב, הנכסים שאותו עבריין ירכוש, הם לא יהיו על שמו, זאת אומרת ראשי ארגון פשיעה, בדרך כלל הדבר היחיד שיש על שמם זה המזומנים בכיס או השעון, וכל השאר אם יש להם רכבים או יכטות או דירות יוקרה רשומות על שם או אנשי קש או זוטרים יותר בארגון או קרובי משפחה, זה לא יהיה רשום על שמם, ככה שזה עוד משהו שמקשה לאתר את מקור הכספים. למה כל זה מעניין אותנו? מה אכפת לנו שלוקחים את הכסף ועושים איתו מה שעושים? הרי אנחנו בעצם לא נלחמים פה בעבירה עצמה, אנחנו לא נלחמים בעבירה של סחר בבני אדם, אנחנו נלחמים בעבירה של הלבנת הון. למה? יש פה רשימה של אמצעים, הדבר שהכי חשוב לדעתנו זה הבולט שמודגש, שזה אמצעי להקטנת המוטיבציה של העבריין. הרבה מאוד מהעבירות שמוגדרות כעבירות מקור, הן עבירות שיש בהן פן כלכלי. כמו למשל העבירה של, העבירה של תיווך. הם עושים את זה בשביל להרוויח כסף. אם הם ידעו שאת הכסף הזה ייקחו להם, שיחלטו את הכסף הזה, שיקחו להם, שלא יהיה להם אותו, יכול להיות שהם יחשבו פעמיים, ואולי זה לא יהיה להם כדאי. כי הרבה פעמים דווקא האלמנט של הזה, של האלמנט הכלכלי יותר מרתיע את אותם עבריינים מאשר אמצעים אחרים כמו כליאה, כי בסוג מסוים של ארגוני פשיעה זה אפילו נחשב כזכות, אני לחשבת בכלא, אני ארצה את הזמן שלי, אולי זה יעלה את המעמד שלי, את המוניטין שלי, ואני אצא אחרי שנתיים שלוש, אחרי הליך משפטי בדרך כלל גם ממושך, אני אצא אחרי שנתיים ושלוש, ויהיה לי את המיליארדים שלי שהפקתי מסחר בבני אדם, מעסקאות סמים, מגנבה, מתיווך עובדים זרים, יהיה לי בסוף את הכסף. אז הרציונל שלנו זה בעצם לנסות לקצץ בתמריץ הכלכלי של העבריינים. כמובן שיש גם השפעה על כל השוק הפיננסי וגם על המוניטין של המדינה. המדינה נמדדת בקריטריונים מסוימים מהתחום הזה, ואנחנו לא רוצים להיחשב כמדינה שמעודדת הלבנת הון. אוקיי, אז בעצם גם במדינת ישראל, וזה בעקבות שינוי שהוא שינוי גלובלי, הבינו שצריך לשנות את התפיסה. זאת אומרת, אם פעם היית הולך, בן אדם או עבריין היה הולך לבנק בשוויץ עם מזוודה של דולרים, והבנקאי היה אומר לו, טוב, יש לך כסף, בוא, אנחנו נשרת אותך, כל מי שיש לו כסף אנחנו נשרת אותו, אנחנו לא שואלים שאלות, אנחנו בנקאים, אנחנו לא חוקרים, אנחנו לא שוטרים. היום יש שינוי בתפיסה שמחייב, זה רשום פה למטה, גם את הבנקאים, גם את כל המוסדות הפיננסיים האחרים, לשאול יותר שאלות. לשאול שאלות ולהיות שותפים במאבק הזה בפשיעה, תכף אני אראה גם איך. עוד נושא זה שמלבין ההון עצמו הוא נחשב כעבריין בפני עצמו. זאת אומרת שאם אני חברת כוח אדם ואני ביצעתי עסקת תיווך שקשורה לעובדים זרים ויש לי עכשיו 8,000 דולר ואני נותנת את ה-8,000 דולר האלה לעובד שלי והעובד הולך ומפקיד אותם בבנק כשהוא יודע שמדובר בכסף שחור אבל הוא לא עשה שום דבר אחר. הוא לא דיבר עם העובד הזר, הוא לא ניגש אליו, הוא לא התכתב איתו. הוא התפקיד העיקרי שלו, היחידי שלו בכוח, זה לקחת את הכסף ולך להפקיד אותו בבנק. אז גם את אותו עובד ניתן להרשיע בעבירות שקשורות להלבנת הון, גם אם לא ניתן להרשיע אותו בעבירה העיקרית. זאת אומרת שנגיד עבריין של ארגון פשיעה מבצע עסקת סמים גדולה, הרוויח מיליון דולר במזומן, הוא נותן את זה לאחד מהאנשים היותר זוטרים בארגון שלו, שילך ויעשה עם הכסף כל מיני פעולות פיננסיות, אז גם את הפעולות האלה ניתן להפליל, גם אם הן לא קשורות לעבירת המקור עצמה. Hey, כללי ה-FATF שרשומים למעלה, ה-FATF זה ארגון בינלאומי שהוקם על ידי מדינות ה-G8, שנועד להיאבק בתופעות של הלבנת הון. יותר מאוחר התווספו גם חובות מתחום מימון טרור אחרי 11 בספטמבר. ובעצם הארגון פרסם 40 המלצות, שלא כשמן הן, זה לא באמת המלצות, אלא סטנדרטים מחייבים שהמדינות מחויבות ליישם אותן, יש ביקורות בינלאומיות בתחום הזה, ומחולק לארבעה שלבים. השלב הראשון זה שלב המניעה, זה בעצם השלב שבו אנחנו רוצים להסתמך על המערכת הפיננסית, כדי שתזהה, תוכל לסייע לנו לזהות את הדפוסים האלה ולדווח עליהם. בסדר, אז בתחום הזה יש כל מיני חובות, שהחובה העיקרית ביניהן זה חובה שנקראת עקרת הלקוח. מה זה אומר? זה אומר שהאדם שמגיע לפתוח חשבון בבנק,
לא יודעת אם יצא לכם גם, צריך לצלם תעודת זהות, שואלים שאלות. אני יכולה להגיד לכם מניסיון אישי שאני לאחרונה רכשתי דירה ומשכתי סכום כסף שהוא לא רגיל, סכומים שבדרך כלל אני מושכת מהבנק, ושאלו אותי למה. אז יכול להיות שפעם, לפני 10 שנים, לא שואלים אותי למה, זה לא בעניינם, זה גם פגיעה בפרטיות שלי. אבל כיום הבנקים מחויבים להכיר את הלקוח ולהכיר את הפעילויות הפיננסיות שהלקוח מבצע, הם צריכים לשאול שאלות, הם צריכים להתעניין. כל התפיסה של סודיות בנקאית שהייתה מאוד חזקה פעם, עכשיו היא קצת מתערערת, ובאמת מתוך הכוונה שהבנק ידע ויכיר את הלקוחות שלו, וידע לדווח על פעולות שהן פעולות חריגות. תכף אנחנו נראה דוגמה מה זה אומר פעולה חריגה. הכללים עצמם, כשלעצמם לא תקפים בארץ, בארץ יש את חוק איסור הלבנת הון, שמיישם... זה תקף בארץ, מכוח חוק איסור הלבנת הון. זה, אוקיי, שאלה טובה. רוב המדינות כן מיישמות משטר של איסור הלבנת הון. הארגון הזה, ארגון FATF, מפרסם רשימה של מדינות, יש מדינות שחורות ומדינות אפורות, שמדינות שחורות זה כרגע רק איראן וצפון קוריאה, ויש עוד רשימה של מדינות שהן פחות מקפידות, בוא נגיד, על חובות מהתחום הזה. והבנקים, למשל, מחויבים לשים לב אם העסקה מתבצעת מול אחת מאותן מדינות. זאת אומרת שיכול להיות שהאיחוד האירופי ינחה את כל המדינות שלו, שאם יש, או בכלל לא לבצע עסקאות אל מול אותן מדינות, או להתייחס אליהן כמדינות בסיכון גבוה, התייחסות שמחייבת את הבנק לבצע עוד מספר של פעולות שהוא לא היה מבצע אלמלא זה הפעולה אל מול אותה מדינה. האלמנט השני זה האלמנט של הנישה. המדינות מחויבות להכניס עבירות של הלבנת הון כעבירות שיש בגינן עבירות פליליות, שיש בגינן עונש מאסר, וחילוט. Okay, גם בארץ חוק איסור הלבנת הון מאפשר לחלט, מה זה אומר לחלט? זה לתפוס את הכסף, כסף שהופק בפשיעה או שסייע לפעולות הפשיעה, בגמר ההליך הפלילי מחולט לטובת המדינה, וניתן להשתמש בו למטרות שונות. וביקורת. ביקורת זה אומר שהארגונים הבינלאומיים מקיימים ביקורות על המדינות, נותנים למדינות ציונים, ולמדינות יש אינטרס, גם המוסדות הפיננסיים יש להם אינטרס, שהמדינה תקבל ציונים גבוהים. החוק זה החוק שלנו, החוק הישראלי, שמיישם את החובות האלה. לא כלשונן, אבל הוא מיישם את הרוח שלנו, הוא קובע עבירה פלילית של הלבנת הון, קובע, כמו שאמרתי, רשימה של עבירות מקור. החוק הקים את הרשות לאיסור הלבנת הון כרשות מודיעינית, תכף נראה מה זה אומר, וייסד משטר של דיווחים. Okay, תכף נראה דוגמה של דיווחים של המוסד הפיננסי. ועדות עיצומים זה כלי של אכיפה מינהלית שמאפשר לרגולטורים, לגורמים המפקחים, לוודא שהמוסדות הפיננסיים מקיימים את החובות שלהם. למשל, בנק ישראל מבצע ביקורות בבנקים, והוא מגלה שהבנק הפר את החובות שלו, למשל, לא זיהה את הלקוח, לא צילם תעודת זהות, לא דיווח לרשות אם הוא ראה משהו חשוד, הוא יכול במקום לפנות להליך פלילי ארוך ומסורבל, לנקוט בהליך של אכיפה מנהלית, שזה הליך יותר מהיר, יותר יעיל, שבסיומו מוטל על הבנק עיצום כספי. ומדובר על מיליונים, יש דוגמאות של בנק איגוד, בנק מזרחי, קיבלו עיצומים של מיליונים, ובנוסף לפן הכלכלי, הבנקים גם לא רוצים שתהיה כתבה בעיתון שאומרת שהם פרו כללים מהתחום הזה, גם במובן הפנימי וגם במובן של הבינלאומי, שהם לא רוצים שיתייחסו אליהם כגורמים מפוקפקים, כמו אותן מדינות. אז מה אנחנו עושים ממש בקליפת האגוז? אנחנו מקבלים דיווחים. הרשות לאיסור הלבנת הון, יש ברשותה מאגר מודיעיני, שכולל דיווחים מכל החברות שרשומות פה. כל החברות האלה, כל הגופים האלה, זה גופים שחלות עליהם חובות. מכוח חוק איסור הלבנת הון, כל החובות שציינתי קודם, לזהות את הלקוח, להכיר אותו, לשמור מסמכים ולדווח. על מה הם מדווחים? הם מדווחים על פעולות רגילות ועל פעולות בלתי רגילות. מה זה פעולות רגילות? אני אגיד קודם, פעולות רגילות זה פעולות שהן מעל סף מסוים. למשל, כל הפקדה מעל 50,000 שקל צריך לדווח. זה פעולות שאין בגינן שיקול דעת לבנק. Hey, על כל צ'ק בנקאי שיוצא מעל 200,000 שקל, הם מחויבים לדווח לרשות. על כל העברה בנקאית במתח מעל 1,000,000 שקל, הם מחויבים לדווח לרשות. זה דיווח אוטומטי. זה מגיע בסוף כל חודש בדיסק מהבנק, ויש שם הרבה מאוד מידע בדיווח הזה. למשל, אם יש העברה בנקאית, אז יהיה את שם החשבון,
שם בעלים החשבון, שם המיופה כוח בחשבון, תודה. מאיפה הכסף עבר ולאן הוא עבר. זאת אומרת, זה הרבה מאוד מידע. אבל מה שיותר מעניין אותנו ברשות זה דיווח על פעילות בלתי רגילה. מה זה פעילות בלתי רגילה? זה פעילות שלפי דעת אותו בנקאי לא תואמת את הפרופיל של הלקוח. אוקיי? למשל, אם יש חשבון שהוא בבעלות של חייל בשירות סדיר, ובחשבון כזה אנחנו היינו מצפים שכל חודש ייכנסו משהו כמו 300 שקל, 400, כמה חיילים מקבלים סכומים מאוד נמוכים, ושלא תהיה פעילות בהיקפים גדולים. אותו בנקאי, אוקיי, ומדובר באמת על בנקאי ברמה נמוכה, זאת לא מדובר פה על מנהל בנק, הבנקאי שהחשבון הזה באחריותו, ראה שמזמן, מחל מחודש מסוים, התחילו להיות מעוברים לחשבון כספים בסכומים מאוד מאוד גבוהים, גם במזומן וגם בצ'קים, אתם רואים סכום של 900 אלף שקל, אז זה הדליק אצלו נורה אדומה, הוא ראה שזה משהו שזה בלתי רגיל, הוא לא צריך לחשוד שמדובר בפעולות עברייניות, אוקיי, רק הוא צריך להגיד שזה מדובר במשהו שלא תואם, את מה שהוא היה מצפה מאותו סוג של חשבון, והוא שולח לרשות דיווח בלתי רגיל, הדיווח הזה מגיע מיידי, באופן מיידי, זאת אומרת, תוך כמה ימים, ושאיפה מגיע לרשות, וממש כמו שאתם רואים, במלל, okay, גם כל הפרטים, מספר החשבון, הבעלים של החשבון, מיופי כוח בחשבון, כל מי שקשור לחשבון, ומלל של הבנקאי שמסביר למה הוא חשב שזה בלתי רגיל. Okay, הנה עוד דוגמה שקשורה לעברה של שוחד, חשבון בבעלות לקוח שהיה בעבר בכיר בעירייה, והבנקאי ראה שהתחילו להיות מופקדים בחשבונו מזומנים. בסדר? הוא שאל, הלקוח נשאל על ידי הבנק, בהתחלה כשהוא פתח את החשבון, איך הוא מקבל משכורת, זאת אומרת, איזה סוג של זרימת כספים אמורה להיות בחשבון, והוא אמר שהוא מקבל אותה באמצעות צ'ק. כשהוא נשאל, התקשרו אליו כנראה ושאלו, למה יש בו מזומנים בסכום כך גבוה? הוא לא באמת ענה, הבנקאי חשב שזה משהו חריג והעביר דיווח אלינו. Okay, דוגמה נוספת שזה משהו שאנחנו רואים יותר ויותר בשנים האחרונות, זה נושא של רכישת זכויות. מה זה אומר רכישת זכויות? זאת אומרת שאנשים עבריינים שיש להם סכומים מאוד גדולים במזומן ורוצים להיפטר ממנו, פשוט קונים כרטיס זוכה של לוטו, למשל אם אני זכיתי בלוטו הלוואי במיליון שקל, ייגש אליי עבריין ויגיד לי, תשמעי, אני אתן לך עכשיו מיליון שקל במזומן, תני לי את הכרטיס, אני כבר אלך למפעל הפיס, אני אטפל בכל מה שצריך. ואז מבחינתם אין יותר טוב מזה, הם באים לבנק, הנה עם צ'ק ממפעל הפיס, זה מאוד לגיטימי. Okay, אז פה למשל הבנקאי ראה שבן אדם כנראה שיחק לו המזל, או שהוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים, וקיבל הרבה מאוד צ'קים, זה היה טוטו, המועצה להסדר הימורים בספורט, והעביר על זה דיווח. סתם קצת כדי לסבר את האוזן, אנחנו יכולים לראות שבשנים האחרונות מתקבלים לרשות מעל מיליון דיווחים רגילים בשנה, okay? כשרוב הדיווחים האלה מגיעים מהבנקים, בסדר? הבנקים זה למעלה מ-80%, וכל השאר זה גופים פיננסיים אחרים שמדווחים פחות. דיווחים בלתי רגילים, אנחנו מדברים על מעל 40 אלף בשנה, שגם כאן הרוב זה הבנקים. Okay? עכשיו מה אנחנו עושים עם כל הדיווחים האלה? כל הדיווחים האלה נכנסים למאגר, ועל המאגר רצה כל לילה תוכנה שיש בה מילות קוד. Okay? למשל, יכולה להיות מילת קוד סמים, יכולה להיות מילת קוד כרטיסי לוטו, מוצא לימורים בסור, כל מיני מילות קוד שהוכנסו לתוכנת המחשב, בעקבות ניסיון של הרשות בעבודה מהסוג הזה, ואגף המחקר ברשות שמורכב מכלכלנים ורואי חשבון, הוא עובר על כל ההתראות שקופצות, ומייצר איזושהי תמונה מודיעינית. עכשיו, התמונה המודיעינית הזאת יכולה להיות יזומה, זאת אומרת שהעובד באגף המחקר ראה משהו חשוד והכין בעצמו כתבה שתועבר למשטרה, או שזה יכול להיות, תכף נראה, בעקבות פנייה של המשטרה. עכשיו, ברגע שהמשטרה פונה לגבי גורם מסוים, גם אותו שם מוכנס למאגר. ואז אם יש עליו דיווחים חדשים מהבנקים, אנחנו גם זה יקפוץ, והאגף המחקר ידע להעביר את זה למשטרה. Okay, אז אגף המחקר הוא יוצר תמונה, זה נקרא כתבה, פרפרזה, איזושהי פרפרזה למשטרה על פעילות פיננסית חשודה, ומנסה לאתר נתיבים של הלבנת הון. Okay, איך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה על ידי משהו שנקרא ישות לוגית, אני אעבור על זה בקצרה, כי זה רק לסבר את האוזן. נגיד יש שני בני זוג שיש להם בעלים בחשבון, האישה היא בעלת מניות בחברה. רואים? בחברה א', לחברה א' יש חשבון בנק, לחשבון בנק שלה הועברו כספים לחשבון מספר 3, שהוא בכלל שייך לאדם ג',
כל הדבר הזה נתפס אצלנו במחשב כגוף, כישות אחת. זאת אומרת שברגע שיש עברה כספית מחשבון מספר 1 לחשבון מספר 3, שבעצם לכאורה הוא לא שייך לאותם אנשים, אנחנו נוכל לאתר את זה ולהעביר את זה גם באותה פרפרזה מודיעינית. זאת אומרת שלאגף המחקר אצלנו יש להם יכולות, גם יכולות של כוח אדם וגם יכולות מחשוב ברמה מאוד גבוהה כדי לאתר העברות כספים שלכאורה אין בהן קשר, אבל הן כן קשורות לאותם גורמים עבריינים. Okay, זה נראה ככה. זאת אומרת, אם זה נגיד ארגון פשיעה, ולמעלה למעלה זה ראש ארגון פשיעה, אבל לחברה אחת שבבעלותו נכנס מיליון שקל, והמיליון שקל האלה יצאו מחברה של חברה של חברה, שבכלל שייכת למישהו אחר והוא לא קשור אליה, אז אנחנו נדע לאתר את זה ואנחנו יכולים לעקוב אחרי זה. אוקיי, אז זה מאגר המידע שלנו, שנכנס אליו מידע מכל הגורמים שרשמים למעלה, ולמה אנחנו עושים עם אותו מידע, לאן הוא יכול לעבור. חוק קובע במפורש למי אנחנו יכולים להעביר מידע. אנחנו לא יכולים להעביר מידע למי שאנחנו רוצים. מידע זה במאגר, כמו שהבנתם כבר, כולל מידע על הרבה מאוד, מידע רגיש על הרבה מאוד אנשים, וכמובן שלא היינו, לא היינו רוצים שהוא יעבור ככה סתם. יותר לציין גם שהמאגר הזה מאובטח ברמה מאוד, מאוד גבוהה, וצריך אישור מהמשטרה לגשת אליו. אנחנו יכולים להעביר מידע לשלושה גופים. אחד זה המשטרה, שניים זה גופי ביטחון, אמן, מוסד, שבק, זה יותר בהקשר של מימון טרור. ו-FIU, FIU זה יחידת מודיעין כמונו, בחול. Okay, שזה רלוונטי לענייננו. אנחנו יכולים גם להעביר מידע ליחידות בחול וגם לבקש מהן מידע. זאת אומרת שאם אנחנו עוקבים אחרי איזשהו נתיב של כסף ואנחנו רואים שהייתה העברה בנקאית, נגיד לארצות הברית, אנחנו יכולים לבקש מהיחידה המקבילה אלינו בארצות הברית, בואו בבקשה תנו לנו מידע על חשבון X או על אדם X, והם יעבירו לנו בחזרה את אותו מידע שלנו יש פה, להם יש שם, והם יכולים להגיד לנו לאן הכסף הזה ימשיך להתגלגל. Okay? כדי שנוכל בסופו של דבר, במידה ונגיד יוגש כתב אישום, נוכל לאתר את הכסף הזה. Okay, בסדר, זה מה שאמרנו עכשיו. חשוב להבין שהרשות, אנחנו לא רשות חוקרת. זאת אומרת שגם אם ראינו מידע וגם אם אנחנו בטוחים שנעשתה פה עברה פלילית, אנחנו לא יכולים לעשות עם המידע הזה שום דבר, חוץ מלהעביר אותו לגורמי החקירה. וגם זה רק אחרי שהיה אישור משפטי, יש בחינה משפטית של עמידה בדרישות החוק, צריך שיהיה חשד לאיסור הלבנת הון, אנחנו לא יכולים סתם ככה להעביר מידע. וגם אם המשטרה או השב"כ מבקשים מאיתנו מידע, אנחנו לא יכולים סתם ככה להעביר להם, צריך שיהיה לזה עילה משפטית, זה צריך להיות קשור לאחת מהעבירות שהזכרתי, שהן עבירות מקור. Okay, ארגון האגמונד זה ארגון שמקשר את כל הארגונים, כל היחידות המודיעין הפיננסיות בכל המדינות בעולם, ויש, מה שחשוב פה זה שיש תשתית מובטחת להחלפת מידע. זאת אומרת שאם אנחנו שולחים מידע לארצות הברית, זה מידע שהוא עובר ברשת מובטחת. טוב, זה בעצם נגיע לעניין, איך זה קשור אליכם, אתם שואלים. אני לא יכולה לתת לכם, בגלל שיש איסור על העברת מידע, אני לא יכולה לתת לכם דוגמאות ספציפיות לתיקים או חקירות שהרשות הייתה מעורבת בהן, אבל כן בגדול קצת איך זה עובד. חשוב לי גם להגיד שעיקר המידע שאנחנו נותנים הוא כמענה לבקשות משטרה. זאת אומרת שעיקר הסיוע שלנו יכול לבוא לידי ביטוי אם יבקשו מאיתנו את המידע, ובשביל זה צריך להעלות את המודעות לנושא הזה בקרב רשויות האכיפה. כי המשטרה היא זאת שפונה אלינו, וככל שהיא תפנה יותר, אנחנו נוכל יותר לסייע במעקב אחרי סוג הזה של העבירות. אז זה מתחיל עם בקשת משטרה. למשל, אם המשטרה חושדת, נגיד עמותת קו לעובד מעבירה מידע למשטרה, שפנו אליה הרבה מאוד עובדים זרים בקשר לארגון כוח אדם X. והמשטרה באמת בודקת את הבדיקות שלה, ורואה שיכול להיות שבאמת יש חשש שאותו ארגון כוח אדם מעורב בעבירות מסוג כזה. אז היא מגישה אלינו מידע, המשטרה צריכה להסביר ולפרט על אילו גורמים היא רוצה לבקש מידע, ולאיזו עבירת מקור זה קשור, במקרה הזה זה יהיה קשור לעבירת מקור של גביית דמי תיווך מעובדים זרים, והם מגישים את זה אלינו. ברגע שזה מגיע אלינו, אנחנו יכולים לבדוק ולראות את כל החומר האדיר שתיארתי לכם קודם. זאת אומרת שאנחנו יכולים לראות את כל ההפקדות במזומן לחשבון של אותה חברה, את כל העברות הבנקאיות, אם היו דיווחים בלתי רגילים מהבנקים, למשל. אנחנו רואים למשל דפוסי פעולה בהקשר הזה,
של העברות כספים ממדינות שקשורות לעובדים זרים, למשל העברות כספים מתאילנד, מהפיליפינים, מווייטנאם, מדינות מהסוג הזה. והרבה פעמים רואים שברגע שהכספים האלה עוברים לארץ, הם עוברים לארץ במטבע זר, ויום או יומיים מאוחר יותר הם מועברים למשל למדינות שלישיות, נגיד לשוויץ, והרבה פעמים גם הם יועברו על שם חברה אחרת. זאת אומרת שזה דפוס, כמו שתיארתי בהתחלה, שנועד להסתיר את הכסף. זאת אומרת שאם החברת כוח אדם, זאת אומרת א' בבניו, סתם מציעה, לא רוצה שיקשרו את הכסף אליה, אז היא תעביר את הכסף לחברה שהקימה במיוחד הצורך הזה, חברה שרשומה למשל בבלגיה, שנקראת ב' ובניו, והכסף יועבר לחברה הזאת, שאנחנו יכולים לדעת שגם החברה הזאת ב' ובניו קשורה אל אותם אנשים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות את זה למשל לפי מי מיופה כוח בחשבון, או אם יש הרבה העברות כספים בין אותה חברה לבין אותו בן אדם. ובהיבט הזה אנחנו יכולים באמת לנסות ולעקוב אחרי אותם כספים. עוד דבר שאנחנו יכולים לסייע זה להרחיב את מעגל המעורבים. לפעמים המשטרה יודעת שיש לה בן אדם אחד שהיא קיבלה עליו מידע, שהוא חשוד בבעלות מעורבות בחברת כוח אדם. ברגע שאנחנו, יש לנו מידע על החשבון הבנק של אותו בן אדם, אנחנו יכולים לדעת למשל שהוא עושה הרבה עסקים עם אדם אחר, עם אדם ג', ולהעביר את אותו אדם גם למשטרה שתבדוק אם גם הוא חשוד. יכול להיות שלא, יכול להיות שזה מעביר כספים לבן שלו ולסייע לו כלכלית, יכול להיות. אבל המשטרה יכולה להרחיב את מעגל המעורבים באותו מקרה ולבדוק אם הם גם הם קשורים, אם גם הם קשורים לפרשייה הפלילית. והדבר הרביעי, שהוא בעצם לדעתי הכי מרכזי, במיוחד בהקשר הזה, זה היכולת שלנו לקבל מידע מהר ממדינות אחרות. עכשיו, המשטרה גם יכולה לקבל מידע, זה באמצעות שימוש בכלי שנקרא חוק לסיוע משפטי בין מדינות. הבעיה היא שהחוק הזה, ההסדרים לפי החוק הזה הם מאוד גם איטיים וגם פחות יעילים. כן, אני יודעת, זה ממש אני בסדר. מה שסיימת, הם לא יעילים, בניגוד ליכולת שלנו, שזה באמת, זאת אומרת, אם אפשר להקביל את זה, זה כמו לשלוח מייל, באמת למקבילה שלנו בשוויץ, בתאילנד, בארצות הברית, והם עונים מאוד מהר, ויש להם הרבה מאוד אינפורמציה. מדינות רוצות גם לסייע, כי אנחנו מסייעים גם להם. מדובר פה על מאות בקשות נכנסות ויוצאות בשנה, ממגוון מאוד רחב של מדינות שאנחנו עובדים איתן, ממש בתדירות מאוד גבוהה, ובהקשר הזה אנחנו יכולים לדעת, למשל, אם אותה חברת כוח אדם יש לה סניף בתאילנד, שאליו מגיעים חלק מהכספים ששילמו אותם עובדים זרים, אנחנו יכולים לראות מי אותה חברה בתאילנד, ואיזה כספים נכנסו אליה, ואם הכסף אחר כך עבר לשוויץ, אנחנו יכולים אולי לראות מי משך אותו בשוויץ, לאן הוא עבר, ובמידה ובסוף ההליך יתגבש לכדי חקירה פלילית והגשת כתב אישום, אנחנו יכולים לעקוב אחרי הכספים האלה, ולבקש לחלט אותם, גם לחלט בארץ וגם לבקש לחלט בחו"ל. כן, כן. כן. לא. לא. יש בעיה עם הגשת בקשות גרופות, כי צריך לבדוק באמת כל גוף, כל חברה וכל בן אדם שיש חשד סביר למעורבות בפעילות. אנחנו לא יכולים לעשות חיפוש על אנשים במאגר בלי שיהיה להם קשר משפטי בסיסי לאיזושהי עבירת מקור. זאת הבעיה. אם ידוע, אז ידוע, זה רק עניין של מודעות של המשטרה וכמה כוח אדם יש למשטרה ותקציב לטפל בדברים האלה, וכי גם המידע שאנחנו מעבירים למשטרה, הם צריכים לאבד אותו, לנתח אותו, לפעול לפיו. יש... כן. יש החלטות גרופות לטפל בתופעות פשיעה, למשל הייתה החלטה לטפל בנושאים של הימורים בלתי חוקיים, או ארגוני פשיעה, וזה באמת נושאים שאנחנו גם מוקמות ועדות בין משרדיות בשיתוף עם גופי אכיפה, שאנחנו גם מעורבים בהם, ואם יהיה לגבי זה, אנחנו כמובן נשמח להשתתף ולסייע ככל הניתן, אבל מה שחשוב לי להעביר זה שבאמת יכולים לסייע במובן הזה, שאנחנו יכולים גם להרחיב את מעגל המעורבים בפשיעה,
וגם לעזור לקצץ את התמריץ הכלכלי של אותם פשעים, אם באמת כמה שיותר יהיו כתבי אישום וחילוטים ויקחו להם, יקחו להם בסוף את הכסף, לא יהיה להם תמריץ מלכתחילה לבצע את העבירות האלה, אנחנו מקווים. ואנחנו באמת, גם אנחנו בתוכנו יכולים לעשות איזשהו רענון לעניין הזה ולהיות מיינדד, לראות אם באמת יש דיווחים בלתי רגילים שעולים בהקשר הזה ולהעביר אותם למשטרה. אבל בעיקר אנחנו נשמח אם זה יגיע באמת כבקשה, זה בעיקר מהמשטרה, פחות מגופי הביטחון, ונוכל באמת לסייע בטיפול בתופעה הזאת. זהו, תודה. צהריים טובים, תודה על ההזמנה. אולי אני אתחיל ככה, מה עושה פרופסור לכלכלה בתחום של עובדים זרים, ומה כאן. אני רק יכול לספר בתור התחלה, אני הייתי משנת, מיוני 2006 עד סוף יוני 2007, משנה לנגיד בנק ישראל. ובישיבת התקציב הראשונה של ממשלת נתניהו, לא יודע, אחד השקפים הראשונים היה של האוצר על קווי מדיניות לעובדים הזרים, והתחיל שם הדיון, ואז מישהו אמר שפרופסור אקשטיין יסביר את המדיניות, אז קמתי לדבר, ואז ראש הממשלה שאל, מה למשנה לנגיד ולעובדים זרים? אמרתי, תראה, אני כלכלן עבודה, והנושא הזה, או חוסר הסדר הקיים והפגיעה של המדיניות בעובדים חלשים ישראלים, גרם לי להתעניין בנושא, ואיכשהו מפה לשם נשאבתי, ובתקופה שהייתי בממשלה, שהייתי בבנק ישראל, למעשה הפכתי להיות איזה מין מנהל של ועדות רבות שעסקו בהתוויית מדיניות העובדים הזרים, וגם לא בוועדות. אז כמה מילים על ועדות, במסגרת האג'נדה הכלכלית-חברתית ש... פרופסור מנואל טרכטנברג יזם בממשלת אולמרט באוקטובר 2007, באפריל 2007 קם פורום אג'נדה כלכלית חברתית בראשותו של מנכ״ל האוצר ירום אריאב, ואני עמדתי בראש ועדה בין משרדית גדולה להתוויית מדיניות עובדים זרים בישראל. על הבסיס הזה, שם הכרתי את שושנה, על הבסיס הזה, ובאותו בהמשך, חלק מהוועדה, אבל לא רק מהוועדה הזו, מוועדות קודמות, קמה רשות ההגירה, הייתי בקשר והמשכתי להיות בקשר עם רשות ההגירה בהתוויית המדיניות. לאחר מכן הובלתי ועדה בנושא של עובדים זרים, בנושא של החקלאות, שם הגענו לתוצאות מסוימות. לאחר מכן קמנו ועדה בנושא של פלסטינאים, שזה היה לקראת סוף הקדנציה שלי. אבל הייתי מעורב בעוד דוחות שונים וישיבות רבות למיניהן. ואולי אני אתחיל בסיפור שקשור ליום עיון פה, זה כל הנושא של דמי תיווך. אבל, ופה אני אספר קצת את חלקי, אבל לא רק את חלקי, את המדיניות ואיך היא התגבשה, ותבינו את הקשיים שישנם בהיבט הזה, ואת התפקיד אולי של עמותה כמו קו לעובד יש בתוך ה... נושא הזה בכלל של התוויית מדיניות של עובדים זרים, ובמיוחד בנושא של דמי תיווך. אז קודם כל אני רוצה בכמה מילים להגיד איך ההסתכלות של כלכלן עבודה, המחקר שלי עוסק בעיקר בכלכלת עבודה, אבל לא רק, אני עוסק גם במדיניות מוניטרית, והיום אני דקן בית ספר לכלכלה בבינתחומי, אני בפנסיה מאוניברסיטת תל אביב, מרצה בעולם, באוניברסיטת פנסילבניה ובית הספר וורטון וכן הלאה, אבל באמת הנושא של עובדים זרים הטריד אותי באמצע, למעשה בישראל, על ההשפעה שלהם לקראת סוף שנות ה-90. אז קודם כל, מי הם? למי אני קורא עובדים זרים? זה אנשים, אז צריכים להגדיר אותם. אז זה עובדים שהם לא תושבי מדינת ישראל, שמועסקים בשוק העבודה הישראלי, והם לא תושבי מדינת ישראל, מועסקים פה, והם מתחלקים לשתי קבוצות, בעצם קבוצה אחת שהיא עובדים בהיתר, וקבוצה שנייה זה עובדים ללא היתר. אוקיי? מה החשיבות שלהם? ברגע שהקבוצה הזו
מצטרפת, מה שקורה בשוק העבודה הישראלי, זה שמרבית, כמו דרך אגב ברוב המדינות המפותחות בשנים האחרונות, מרבית העובדים הללו שבאים ונמצאים באופן זמני, הם לא אין להם תושבות, אין להם אזרחות, אין להם תושבות קבע או תושבות אפילו זמנית בחלקם, והם מצטרפים לשוק העבודה לתקופה שבעיניהם וגם בעיני המעסיקים שלהם, וזה חשוב מאוד, היא מוגבלת. זה לא, אני לא רוצה להיכנס, זה מוגבל לשנה, לשנתיים, לשלוש, גם אם הם לא, גם אם עובדים ללא היתר, בעצם הם לא רואים ולא המעסיקים שלהם בהכרח רואים שהם נשארים פה לתמיד, וזה דבר מאוד חשוב. והוא חשוב בהיבט הבא, ואני רוצה להכניס אתכם קצת לחשיבה של כלכלן עבודה, שלא הם ולא המעסיקים שלהם משקיעים הרבה בהון האנושי שלהם. הון אנושי זה קודם כל לדעת השפה המקומית, לדעת את חוקי, את החוקים המקומיים, להבין את תהליך המקצועי, וזה חשוב במדינת הגירה, מדינת ישראל היא מדינת הגירה שקלטה כמיליון עולים בשנות ה-90, ועוד כ-200 אלף עובדים, מה שקראתי עכשיו, הגדרתי עובדים זרים, זה שמדינת ישראל משקיעה הרבה בהון האנושי של מה שאנחנו קוראים עולים. אוקיי? ואני חקרתי את הקליטה של העולים, בקיץ האחרון יצא ספר על קליטת עולי ברית המועצות בעשור ההוא, על ידי ופרופסור יורם וייס ושרית כהן מבר אילן. הנושא הזה הוא בלב המחקר שלי, הגירה וקליטה בשוק העבודה. אז לא הם ולא המעסיקים שלהם משקיעים בהון האנושי שלהם. אז לאיזה שוק עבודה הם מצטרפים? הם מצטרפים לשוק העבודה של אנשים עם מיומנויות מאוד נמוכות בישראל. אנשים עם קשיי הבנת השפה, אנשים עם הבנה של המערכת המודרנית מעט, ואתם יכולים לספור אותם, וזו אוכלוסייה גדולה מאוד בישראל. חלק גדול ממנה נמצא בשירותי הרווחה ולא מצטרף לשוק העבודה. אז אנחנו מגדילים את ההיצע של האוכלוסייה, שהיא האוכלוסייה הענייה ביותר, עם הקשיים הגדולים ביותר, ואנחנו מגדילים את זה, והשאלה שנשאלת, האם זה טוב למדינת ישראל, מנקודת ראות של שוק העבודה, ואני עכשיו לא מדבר על היבטים אחרים, שהם היבטים חברתיים והיבטים אחרים. ואני לא יודע כמה מכם למדו מבוא לכלכלה, אבל כל אחד באינטואיציה שלו מבין שאם אנחנו מוסיפים עוד אנשים עם מיומנויות נמוכות, דרך אגב, עם מה שאנחנו קוראים מיומנויות אולי אפילו יותר נמוכות מהמקומיים, אבל גם עם אלטרנטיבות יותר נמוכות מאחרים. מה שכלכלנים קוראים שכר סף, איזה שכר אני אקח כדי רק להתחיל לעבוד? עוד יותר נמוך, אז אם אתה מגדיל את ההיצע, מי שזוכר את הביקוש וההיצע, מה קורה למחיר? יורד. ומאחר ואחוז גדול מהישראלים לא מקיימים את שכר המינימום ואין אכיפה וכן הלאה, אז יש לזה השפעה שלילית על אלה עם מיומנויות תעסוקה דומות שכבר מועסקים. שלא לדבר על אלה שמובטלים ואלה שלא משתתפים. והשאלה אם יש לנו מעט כאלה בישראל. לא, יש לנו הרבה כאלה. יותר מה שבמדינות אחרות. הם מתמקדים בפריפריה, בסקטור, במגזר הערבי, במגזר החרדי, גם במגזר היהודי. הרבה מאוד אנשים עם מיומנויות נמוכות. אבל כשאתה מביא אותם ומביא אותם בענפים ספציפיים, במיוחד בענף הבנייה, אתה דוח, ענף הבנייה בכל המדינות הוא ענף שבו אנשים עם יכולות אולי, מה שאנחנו קוראים בכלכלה ובפסיכולוגיה, יכולות קוגנטיביות, יכולות של הפעלת הראש, יחסית פחות טובות, אבל יכולות מאוד טובות של הפעלת הידיים. אני פעם עבדתי בבנייה, שעזבתי את הקיבוץ והלכתי ללמוד באוניברסיטת תל אביב, עבדתי בבנייה, שילמו לי הכי הרבה שם. אז מה שקרה הוא שבעצם הצטרפות שלהם לענף הבנייה דחפה את השכר בענף שבו אנשים עם יכולות טובות בידיים מרוויחים הכי הרבה. הייתה עזיבה גדולה בסוף שנות ה-90 של אוכלוסייה מבוגרת בסקטור הערבי את התעסוקה, ירידה ברמת החיים שלהם וכן הלאה. זה הסיבה המרכזית. הכניסה המסיבית שלהם מגדילה את אי השוויון במדינה. ומאחר ואין לנו הרבה, ויש לנו בעיות מהסוג הזה בארץ, עדיף לנהל את השוק הזה נכון,
ולנסות להמעיט ככל האפשר בכמות שלהם. אז קו המדיניות הוא כזה. ואז בעצם אנחנו צריכים להסתכל על אלה שאולי מביאים משהו מיוחד למשק. מי הם שנה, מה הם קבוצת האוכלוסייה שמביאים משהו מיוחד למשק? זה קודם כל המומחים. ותמיד יש מומחים בעולם שאין אצלנו, בענפים מסוימים, בכל מיני נושאים מסוימים, יכולים לבוא לתקופה קצרה, לפתור את בעיות זמניות. את נושא המומחים, דרך אגב, פתרו עם השכר הכפול, לא פתרו לגמרי, אבל זה אוכלוסייה קטנה. והבעיה השנייה, שהיא בעיה שנוגעת לסקטור הציבורי, זה עובדי הסיעוד, כי למעשה אין לנו מדיניות מלאה לאיך לטפל באוכלוסייה המזדקנת, אוכלוסייה עם מוגבלויות, במסגרת שלא באמצעות עובדים זולים שעובדים 24 שעות. ופה בעצם אנחנו, בית המשפט העליון נחשף לבעיה, התחלק בדעותיו, אני חולק עליו עניינית, אני חושב שזה טעות, זה טעות ליצור שני שווקי עבודה נפרדים לישראלים ולזרים באופן מובהק בתחומים שונים. במדינת ישראל, למרות הדוח שלי מ-2007, שבו אמרתי שצריכים לדחת ולדון בצורה רצינית על איך מטפלים באוכלוסייה המבוגרת במדינת ישראל, לא עשתה זאת. הדוח של ה-OECD שנתיים אחר כך ציין זאת. עד היום לא נעשתה עבודה מסודרת במדינת ישראל, לא שר העבודה הרווחה, שר הרווחה הקודם, ולא ההוא שלפניו, ואני לא יודע מה עם הנוכחי, הלכו ואמרו צריך לנהל דיון רציני על איך מטפלים באוכלוסייה בעלת המוגבלויות, האוכלוסייה הסיעודית, המבוגרת, והנושא של עובדים זולים מהפיליפינים, זה אחת הבעיות הקשות. ואני אתחיל דווקא, ועכשיו אני אעשה כאן דיטור קטן, אולי אני אעשה לכם אולי לסגור את התמונה הזו, ואחרי זה אני אכנס ל-IOM. מה? איך? אני אסביר את הסיפור, כן, תכף, אני אגיע לסיפור. ולגבי המדיניות הנוספת היא שלמעשה בתחום הבנייה ובתחום החקלאות, ברמה של עובדים זמניים, אין צורך במדינת ישראל. באופן כללי, אנחנו צריכים להכשיר את הישראלים ולקבל את השכר שהישראלים מוכנים לעבוד בו בענפים הללו כאבן הפינה להתפתחות הענפים הללו. יש מקום לשקול הבאה בתנאים מסוימים של עובדים זרים לנושא החקלאות מנקודת ראות של בעיה מרכזית שישנה בחקלאות, וזה עונתיות. כי לא היינו רוצים שאנשים עם ידע רק לקטוף, או רק לעשות עבודה עונתית פשוטה, זה יהיה מקור המחיה העיקרי של אוכלוסייה גדולה במדינת ישראל, ויכול בענפים מסוימים, בתקופות מסוימות, לפרק זמן של בין חצי שנה או ארבעה חודשים לשמונה חודשים, ניתן להביא עובדים כאלה, ולעובדים הללו לא תהיה השפעה משמעותית על התקופה, מה שדיברתי לפני כן, אם אנחנו עושים את זה מראש, אנחנו יודעים כמה תפוזים יש על העצים כבר באוגוסט, וקוטפים אותם מאוקטובר עד מרץ, והתפוחים קוטפים אותם מיוני עד ספטמבר, ואנחנו יודעים כמה תפוחים יש וכן הלאה, ואנחנו יודעים כמה עגבניות יש וכן הלאה וכן הלאה, אפשר לתכנן את זה ולנהל את זה, וזה מנוהל, נכון, בקנדה ובארצות הברית ובאירופה, יש עובדים עונתיים, מביאים אותם, הם חוזרים הביתה, הם באים לאורך כל החיים שלהם, זה מקור הכנסה מרכזי שלהם, זה תרומה נהדרת למדינות שלהם, זה פוגע מעט אצלנו. עשינו פיילוט אחד, שתכף אני אספר עליו בפרוטרוט, בזה נגמר הנושא של לדעתי, בתעשייה כמובן אין בכלל צורך בעובדים זרים. אני אדבר אחרי זה על הפליטים, מסתננים ועל הפלסטינאים. ובהקשר הזה, אחת הלקונות הכי מרכזיות שישנה, שגם עובדי הסיעוד וגם עובדי החקלאות וגם עובדי הבניין וגם עובדי התעשייה מגיעים על ידי החלטות ממשלה על כמויות גדולות, המעסיקים שלהם מקבלים היתרים והם צריכים להביא אותם, והם כמובן צריכים, הם לא יכולים לנסוע ולהביא אותם מהמקומות השונים, ואז נוצר מה שנקרא המרכיב הזה של שוק האנשים שמגיעים מהם. טוב, אני אגיד בכמה מילים, זה מאוד פשוט איך השוק הזה נוצר. זה זכייה גדולה לאדם מהפיליפינים עם רמת החיים שנמצאת שם, או מסין, או מתאילנד, להגיע לישראל ולעבוד 5 שנים. זה נותן לו לשדרג את רמת החיים שלו ושל משפחתו בצורה מאוד משמעותית. והמכפלות הן מגיעות ל3, פי 4 ופי 5. לא רק בתקופה שהוא נמצא פה רמת החיים שלו עולה רמת החיים של משפחתו כולה,
והם, הרבה מאוד מהם רוצים לעשות זאת, והם מוכנים לשלם הרבה כסף כדי לעשות זאת. והכסף הזה שהם משלמים, שמגיע מאולי 5,000, 6,000 דולר, אני כבר לא יודע את המחירים הנוכחיים, לעד 20,000 דולר, תלוי בענף, תלוי ברמת השכר שישנה כאן, וכשהשכר לענף הבדיה עלה, אז גם הדמי תיווך עלו, וזה מקור הכנסה יוצא מן הכלל לאנשים שמקבלים את הזכות להיתר. וסביב הרנטה הזו, רנטת התיווך הזו, שהיא ברובה בקש, לא מדווחת, נוצר עולם שבו העובד שמקבל את ה... שמצליח להגיע להיתר, משלם סכומים מאוד גבוהים, שהם מתחלקים בין המתווכים הישראלים, וזה נע בין 50-60-70% מהסכומים הללו, ובין המתווכים בארץ המוצא, כולל כמובן אנשי ציבור וכן הלאה, ויש לנו עדויות לא ישירות ועקיפות על כל הנושא הזה מאנשים שהיו מעורבים בנושא הזה. אין ספק שהנטל הנורא הוא על העובד הזר, זה בעצם רנטה משמעותית מאוד, אם אנחנו מדברים על 20,000 דולר, זה בעצם, איך זה ממומן? זה המשפחה של אותו עובד, נותנת לו הלוואה, והוא בעצם בשנה, שנתיים הראשונות, למעשה משלם את זה בחזרה. זו תופעה שאסורה על פי חוק במדינת ישראל ובכל המדינות המפותחות, והייתה, כשאני הגעתי לתפקיד, ופה הסיפור, כשאני הגעתי לתפקיד, אז קוב, זה שזה לא חוקי זה ברור, זה שזה יוצר הון שלטון וכסף שחור זה ברור, זה שזה שחיתות מדרגה ראשונה זה ברור, יש לנו גם מי שיושב בכלא במידה מסוימת, אבל ברור שזה קצה הקרחון של עולם שלם ונורא שקורה, וכולו על הראש של אותם אנשים שזכו פה לעבוד, וזאת לא מטרת העובדים הזרים. אז אנחנו מייצרים בתוך התעסקה של עובדים זרים השפעה שלילית על המשק הישראלי של פיתוח שוק שחור ושחיתות ציבורית, וצריכים להפסיק אותה. עכשיו, זה אנחנו לא הראשונים שעושים את זה, אנחנו לא הראשונים שנחשפים לזה, אז איך פתרו את זה בעולם? פתרו את זה פשוט מאוד שהקימו ארגון באום, IOM, שמרכזו, לפחות מרכז אחד שלו שאני יודע, נמצא בז'נבה, לא נסעתי לשם, אבל הייתי בקשר איתם דרך משרד החוץ הישראלי. ומה הסיפור? הסיפור הוא שהייתה החלטת מדינת ישראל, ממשלת ישראל, שלא מביאים עובדים זרים ללא הסכם IOM. אבל אז שכל פעם היו צריכים להוסיף עוד ועוד ועוד, אז אמרו נמשיך, אז החלטת הממשלה אמרה נוסיף עוד 3,000 ונקיים את זה בפעם הבאה. כשהלכתי לברר מה קורה במסגרת עבודתי בוועדה, התברר לי שאין אף אחד בממשלה שאכפת לו. אחד הדברים המעניינים היו בסיפור זה שמשרד החוץ התנגד. ואז זימנתי למשרדי, אני לא זוכר את השם אז אני לא אגיד אותו, אבל גם אם הייתי זוכר לו הייתי אומר, את מי שהיה אחראי על יישום החוק בצד המשפטי ממשרד החוץ. ולאותו אדם הייתה סיבה נורא מעניינת למה הוא יעשה את הכל כדי שהחלטת הממשלה לא תתקיים. אתם יכולים לחשוב מה הייתה הסיבה העיקרית של אותו אדם? הוא אמר שתראו, אנחנו נחתום הסכם עם מדינה, ואחר כך ברור שאנחנו לא נקיים אותו, אז יפגע רע במדינה. הפוך על הפוך על הפוך. ואני הייתי עמום, תראו, אני באתי מהאקדמיה, אני הייתי 30 שנה באקדמיה, הגעתי לממשלה, אני יושב בבנק ישראל, ואני שומע בן אדם בכיר במשרד החוץ אומר לי, שיש לנו מדינה כזו גרועה שאסור לה לחתום הסכמים עם מדינות אחרות, כי אחרת הם לא, כי אחרת לא מקיימים אותה. כי אנחנו לא נקיים, ואז איך אנחנו נראה? אבל זה שאנחנו ניצור עולם של הון שחור, זה מצוין. ובאמת היה דבר נורא מוזר, שאני גינסתי בבנק ישראל ישיבות, שושנה הייתה עדה לחלקן, שבו באו אנשי משרד החוץ ואנשי משרד האוצר ואנשים מהתמ"ת ואחר כך הגיעה רשות ההגירה לתאם את עמדת מדינת ישראל איך להגיע ל-IOM. ואני נורא גאה שעשיתי את זה. אני באמת גאה. אחד הדברים שהצלחתי לעשות, לא הרבה דברים, די הרבה דברים שבסוף שאני מסתכל, אני זוכר תמיד יותר את אלה שלא הצלחתי, אבל עכשיו שאתם נותנים לי את ההזדמנות אז אני נזכר. למעשה באותו תהליך שכנעתי את אנשי משרד החוץ
משרד התמ"ת היו כל הזמן בעד הנושא הזה, ובמיוחד את אנשי משרד האוצר. הם היו צריכים לתת גם סכומי כסף להקצות לנושא הזה, לקחת את הנושא ברצינות, ואני יכול לציין, אני אגיד את שמה, מיכל צוקי, היום הממונה על תעסוקה במשרד התמ"ת, שזה, דרך אגב, הג'וב שלה זה תוצאה של ועדה אחרת שעמדתי בראשה, ועדת התעסוקה למשק, שבה ההמלצה המרכזית הייתה להקים שם יחידה כזו, היא נבחרה בלי קשר אליי, אבל מיכל למעשה בתור, קוראים לזה פקידי האוצר, אני רוצה להגיד לכם, מיכל חוזרת מלידה השלישית עכשיו לעבודה, כזו אנרגיה, כזו נכונות לקחת את הנושא הזה ולריץ איתו קדימה, וכזו התמדה, וכזו חוכמה, ויכולת, כמו שגילתה מיכל, אין רבים במדינה. וכל הזמן אומרים על פקידי האוצר, שרואים את מיכל בתור רכזת תעסוקה באגף תקציבים, צריכים פעם אחת גם להוריד להם את הכובע. ומה שהיא עשתה, היא הבינה מה שקורה פה. התאילנדים יחתמו הסכם עם ישראל, רק אם הם יבינו שהעובד הבא לא יבוא מתאילנד, אלא יבוא מסרי לנקה. ועשינו הסכם לעובדים עונתיים ראשון על 100 עובדים, ועשינו הסכם עם סרי לנקה להביא את העובדים משם, ואחר כך תאילנד עברה את המחסום. ואני לא יכול לספר לכם את כל השמועות ורחילות שידענו על מה קורה בתאילנד, היינו בקשר עם מי שעזרה לנו מאוד עם תאילנד בהתחלה, ואחרי זה המשיך, הייתה שגרירת ישראל בתאילנד, שאני הכרתי אותה אישית, יעל רובינשטיין, שמאוד עזרה גם במשרד החוץ, ואני אומר, לא כל מה ש... ולא דיברנו על זה בעיתונות, אני רוצה שתבינו שכל דיון בנושאים הללו, בעיתונות ופרסומת, רק מקלקלים. למה הם מקלקלים? כי כשאתה בא ופועל לדבר כזה, ויש כל כך הרבה כסף, שיושב שם על המדף, והאנשים מרימים אותו, אתה מקלקל. והסיבה המרכזית זה, בממשלה הייתה הסכמה שזה צריך להיות, השאלה היא מי ידחוף את זה. והיום אנחנו יכולים להגיד שיש לנו היום IOM עם תאילנד, יש המון בעיות, שושנה תספר לכם על זה, יש לנו IOM עם בולגריה לעובדים בבניין, זה מכשיר מאוד מאוד מרכזי. מה עושה ה-IOM? הוא עושה דבר נורא פשוט, ואנחנו דרך אגב, בסרי לנקה, עשינו את זה ברמה עצמאית. הבאנו בחור, דרך אגב מהערבה, שידע איך מביאים עובדים וחקלאים, הוא נזכר בתרומה של ג'וינט, ועבד ברשות ההגירה, והוא עשה אותו דבר מה שעושה IOM. הוא לקח X אנשים, ועשה הגרלה או משהו דומה לזה, כלומר, אתה לוקח מלאי גדול של אנשים מתאילנד או מסרי לנקה שרוצים לעבוד בישראל, מאחר ואף אחד מהם לא יודע בוודאות שהוא הולך לעבוד, אז הוא לא מוכן לשלם רק בשביל להיות על הרשימה. ואחרי זה אתה מגריל מהם תת קבוצה שבאה. ואז אתה מונע את התשלום דמי תיווך. אם אתה מביא אותם עונתי, הם באים לעונה אחת וחוזרים, אז גם אז הם מוריד את הדמי תיווך שהם מוכנים לשלם. ואז אתה יוצר את הקשר הישיר בין העובד בתאילנד ובין המעסיק הישראלי. גם המעסיק הישראלי לא רוצה שהעובד ישלם, אלא אם כן הוא פארט של הקבוצה הזו. ולכן העובדים העונתיים עושה ווין, ווין, ווין. ווין אחד לתאילנדי שמגיע הנה ויכול לראות אופק חיים של הרבה שנים, לעבוד שש, שישה, שבעה חודשים בענף ולהרוויח הרבה כסף. ווין שני שהוא לא צריך לשלם דמי תיווך. וווין שלישי שהמעסיק הישראלי יש לו עובד שהוא מכיר אותו והוא חוזר אליו והוא מכשיר אותו והוא יודע שהוא יבוא אליו את השישה, שבעה חודשים והוא ישקיע בהון האנושי שלו. והמעבר הזה מעובדים קבועים בחקלאות לעובדים עונתיים זה ווין ווין ווין, שדרך אגב לאט לאט גם החקלאים מתחילים להבין, אבל הם בהזדמנות גם רוצים את החבר'ה שישבו להם במרפסת, לא במרפסת, ב-whatever, באיזשהו מקום כל השנה, כי זה נוח, כן? זה נוח שיושבים לידך ומנקים ומשפצים ועושים את החיים יותר טובים ויותר קלים, אבל האלמנט הזה של להוציא את התמריץ לשלם את הדמי תיווך וליצור מצב שיש לך עובד לעבודה שבאמת מתאימה לענף שלך ומתאימה לעובד
ושאתה תשקיע בהון האנושי שלו, והוא ישקיע בהון האנושי שלו, והמשק יתקדם לכיוון נכון, והכמות שלהם לא תמיד זה מובטח, לפעמים לא צריך אותם, הם צריכים לדעת את זה. זה לפי הדרישות של המשק הישראלי. זה עולם אחר לכל נושא החקלאות. לדעתי הוא יהיה הרבה יותר טוב לחקלאות, אני בזמנו שכנעתי את שר החקלאות, בזמנו שלום שמחון בנושא הזה, למעשה כל עובדי משרד החקלאות הבינו, החקלאים תמיד לא מאמינים לממשלה, והסיפור ארוך. אז זה הסיפור. אז את הסיפור אני מקווה, אני גאה בהישגים שישנם עד היום, אני רק אגיד שזה קשה. למה זה קשה? כי הכסף שנעלם הוא גבוה. תכפילו 20 אלף עובדים ב-$10,000, וכל שנה מתחלפים מתוך ה-20 אלף חמישית, תכפילו את הסכום השנתי, ותדעו את הסכום שנמצא על המדף. וכשסכום כזה עשוי להיעלם לחלוטין, יש מספיק אנשים שיש להם אינטרס למנוע את זה. ואני אגיד לכם מילה אחת אישית לכל האנשים שיושבים פה. שיש דיון בוועדת הכספים, או בוועדת העבודה והרווחה, או בוועדת עובדים זרים, על נושא של חקלאות או בניין, היחידים שיושבים בחדר זה הנציגים של המעסיקים. אנשים שלכם לא מגיעים לחדר. אני הייתי שולח את העוזרים שלי, ולפעמים הייתי מגיע, ועוד היה מגיע עוד אחד, אלה שקוראים לו פקידי האוצר, שהיה מגן על העובדים. אין לובי לעובדים העניים במדינת ישראל, בכנסת ישראל. המקום היחיד שהיו לובי חזק לעובדים העניים במדינת ישראל, זה היה למנוע את תוכנית ויסקונסין. והיה לובי חזק מאוד והוא הצליח. ולדעתי הוא פגע מאוד בעובדים העניים במדינת ישראל. כי הוא לא הביא שום אלטרנטיבה לתוכנית שהיו בה אולי בעיות, אבל היא הייתה תוכנית שמיועדת לעזור לעובדים העניים להתקבס לשוק העבודה. אבל אני אומר לכם, הייתי 5 שנים, עסקתי בנושאים האלה במכלול דברים, אין מי שבא ותומך באנשי האוצר, באנשי רשות ההגירה, בדברים שאתם תומכים, אתם לא צריכים לתמוך בכל דבר. זה שמישהו הולך עם רשות ההגירה לא אומר שהוא תומך בדברים אחרים. יש דברים שרשות ההגירה עושים שהם טובים, והיום זה דבר חיובי, שראש הרשות וכולם, אני בזמנו הייתי צריך לשכנע בהתחלה וכן הלאה, אבל היום כולם מסכימים, ואני פונה אליכם שבאמת תחשבו על איך לטפל בזה, זה לבוא לכנסת ולהשפיע על קבלת ההחלטות בזמן שמנסחים את החוק ומנסחים את התקנות ומנסחים את כל הדברים האחרים. אני יכול לסיים, אני אגיד 2 מילים על הענפים האחרים. יש לנו 2 קבוצות גדולות של עובדים לא ישראלים, שאינם עובדים זרים לפי ההגדרה שלי, ששם אני מקווה שהטיפול משתפר. קבוצה אחת זה הקבוצה של מה שנקרא פליטים ומסתננים מאפריקה, והקבוצה השנייה זה הפלסטינאים. ואני רק אגיד את הקווי מדיניות. תראו, יש קושי אמיתי. מדינת ישראל לא יכלה לאפשר, ואני חושב, לאפשר כניסה מסיבית של בין 1,000 ל-2,000 אנשים מאריתריאה או מסודן דרך סיני לישראל, כפי שזה היה. דרך אגב, גם שם היו דמי תיווך. דמי התיווך האלה היו בין 5,000, 3,000 דולר, ושלא לדבר על המכות ועל האונס ועל כל הדברים האחרים שהיו בדרך, כדי להגיע לזה. מה? זה היה גם וגם. דרך אגב, אני מציע לכם לקרוא את הספר של, את המסעות, שכחתי את הרב, רב גדול מפירנצה, שהגיע ב-1484 לסיור, רצה להגיע לארץ ישראל, הוא הגיע דרך אלכסנדריה, והוא מתאר את הדרך, איך הוא הגיע מקהיר לירושלים. אז התיאור שלו זה פחות או יותר מה שקורה לאפריקאים. הוא שילם בדרך לבדואים. אז ב-500 שנה האחרונות לא השתנה הרבה בקטע הארץ הזה בין קהיר. דרך אגב, הם מגיעים בטיסה לקהיר ונוסעים וכן הלאה. אז חלק מזה זה כופר וחלק מזה זה דמי תיווך, וככל שיותר קשה להיכנס לישראל דמי התיווך עולים, ולכן למעשה השילוב של גדר עם העובדה שמי שחוצה את הגבול נכנס קודם למה שנקרא מתקני שהייה, זה במעשה הפסיק את זה.
הדבר המעניין הוא שהשינוי הדרמטי קרה שהחוק עבר, החוק של אפשר לשים את האנשים האלה במתקני השהייה למשך 3 שנים עד שמצבם המשפטי מסתדר, קרה ביוני 2011, ומיולי-אוגוסט הכמות ירדה ל-40, וראיתי שבחודשיים האחרונים עברו 2, 3, 5. זה הסדר, זה הסדר שעומד בקריטריונים המקובלים בעולם. סליחה? סליחה? כן. אם את עולה על מטוס בשדה התעופה לוד, ואיכשהו משכנעת את בדלפק שאת יכולה להגיע לארצות הברית, ואת מגיעה לארצות הברית ומתברר שאין לך מסמכים להיות שם, את נכנסת. נכון, יש פה, זה הבדל משמעותי, דרך אגב, נכון? תכף אני אדבר על הבעיות, אני אסביר את הבעיות, דקה. זה בכל העולם המערבי, כל החוקים, אני מדבר ברמה החוקית, אנשים שנמצאים במתקני שהייה שצריכים לטפל בהם במתקני שהייה ברמה אנושית גבוהה. אני בסדר, אני מסיים, יש לי 5 דקות, אני חושב שזה נושא כאוב, קשה, לא פשוט, אבל אי אפשר, מדינת ישראל, והתחלתי בנקודת דבריי, מדינת ישראל לא יכולה לקרות זרם של 1,000-2,000 איש, אם הם פליטים או מסתננים, והיא צריכה לטפל בזה, ואני חושב שבהיבט הזה, למעשה, מה שקרה זה שברגע שזה קם, הם החליטו שזה לא טוב להם. דרך אגב, הזרם לישראל עלה כאשר אירופה נקטה צעדים, בתחילת שנות ה-2000, זהים למה שאנחנו נוקטים היום. עכשיו, אני לא מדבר, יש ניואנסים משפטיים מאוד חשובים שצריכים לעשות אותם, הכל צריך להיות אנושי, צריכים לקבל טיפול מלא, צריכים לחנך את הילדים, צריכים למנוע אלימות. אני בצד הזה חושב שאנחנו צריכים להיות קיצונים בצד של לטפל נכון באזרחים, אבל אנחנו לא יכולים לאפשר כניסה חופשית מסודן ומאירופה, אנחנו בחזית, אנחנו נמצאים קרוב מאוד למרכז העוני של העולם. ואנחנו לא יכולים להרשות לנו במדינה, מדינת הגירה. עם כל הקומפלקס שיש לנו, ותכף אני אגע בזה עם הנושא הפלסטיני, אנחנו לא יכולים להרשות לנו 1,000-2,000 איש נכנסים למדינת ישראל, אם הם פליטים או מסתננים, ואני אומר את זה חד משמעית מנקודת ראות חברתית-כלכלית, על הבסיס של מה שתיארתי קודם, על שוק העבודה ועל השכר שמתקבל פה בארץ. ואני לא מדבר על היבטים אחרים, ציונים ומבנה תרבותי, זאת דעתי. פלסטינאים, ואני אגיד, לכן אני חושב שהמדיניות הננקטת היא בכיוון הנכון. והכמות נעצרה, והיא בתהליך ירידה, ואנחנו צריכים לקחת את ההחלטה, וההחלטה צריכה להיות רק הומנית, אם אנחנו חושבים שאנשים הם פליטים, ומדינת ישראל רוצה לקלוט אותם, הם צריכים להיקלט פה כאנשים קבועים, לא כזמניים, בשוק העבודה. הם צריכים ללמוד עברית, הם צריכים להשתלב בחברה, ואם מדינת ישראל חושבת שזה טוב לה, ואני לא רוצה להביע את עמדתי האישית, אני מדבר כך בצד של כלכלי, זה הדרך שיעשה אותה טוב כדי לא לפגוע ביתר האוכלוסייה עם מיומנויות דומות ממה שדיברתי בהתחלה. ואותו דבר אני אגיד לגבי הפלסטינאים, ובשתי דקות אני אסיים את הנושא הזה. למעשה תעסוקת פלסטינאים בישראל שהחלה בשנת 68-9, איננה שונה באופן מהותי מהעסקה של עובדים ללא אשרה בישראל. הם לא זכאים לשירותי הרווחה שלנו, הם לא זכאים לאותם תנאים. במשך הזמן, דרך אגב, זה קרה, הם קצת קיבלו זכאות עם הסכמי עבודה, מצבם יותר טוב. אבל מה? הם יכולים לעבוד הרבה שנים. הם לומדים עברית, הם משתלבים בשוק העבודה הישראלי, הם משקיעים כי הם רואים את עצמם עובדים הרבה שנים, עד שבאה אינטיפאדה הראשונה ובאה אינטיפאדה השנייה, ויש חסמים, ויש לנו את עזה. אני אגיד את זה בצורה כללית, בצורה די ברורה. מאחר וישנה בעצם הסכמה לאומית כמעט מקיר לקיר במדינת ישראל, שאנחנו הולכים לשתי מדינות, לשני עמים, אנחנו הולכים לשני שווקי עבודה נפרדים. לא יודע מתי זה יקרה, אני לא יודע מתי יהיה שלום, אנחנו הולכים לשני שווקי עבודה נפרדים, ולמעשה אנחנו צריכים להכיר שבטווח הארוך שוק העבודה הפלסטיני יהיה שונה משוק העבודה הישראלי, רמת החיים הממוצעת ביהודה ושומרון ובעזה היא, אם בישראל זה 30,000 דולר לנפש, שם זה בסדר גודל של 2,000 דולר לנפש, אולי זה מוגזם כלפי מטה, זה 2,500, אנחנו מדברים על פי 10.
אין מדינה בעולם שיש לה שוק עבודה עם רמת חיים של 30 אלף דולר, צמודה לרמת חיים של 2,500 דולר, עם 10 דקות נסיעה באוטובוס. אנחנו חייבים, אני רק אגיד את זה בצורה כזו, חייבים להסדיר את זה. אז בוועדה שעמדתי בראשה, ואני מאוד גאה שהיו בה נציגים של כל המשרדים הממשלתיים, אפילו במשרד הביטחון היו שלושה נציגים שונים, הגענו להסכמות על איך להסדיר את זה, ואני מקווה שראש הממשלה הזה, שהוא גם היה ראש הממשלה שמינה את הוועדה שעמדתי בראשה, יחליט כן עכשיו לפתוח את הדוח וליישם אותו. תודה. קודם כל אני רוצה להודות לכולם על הגעתכם ועל הנכונות להשתתף, ואני רוצה להתחיל את הדיון דווקא בנושא שדובר עליו בחוברת, ואנחנו... אני מקווה שכולם קיבלו אותה, ואנחנו מדברים עליו הרבה, וזה אחת הבעיות המרכזיות שאנחנו רואים בנושא דמי התיווך, וזה הקשר בין דמי התיווך לסחר בבני אדם. אנחנו מדברים כמובן על סחר בבני אדם למטרות עבודה, ובעצם מה שאנחנו מעוניינים לדעת זה כיצד דמי התיווך משפיעים על תופעת הסחר, והאם באמת מניעה של גביית דמי תיווך גם תפחית את מספר הקורבנות בתחום הזה, ואני אשמח לפנות קודם כל לעורך הדין מרב שמואלי. אוקיי, תודה. זה עובד? כן. תודה גם על הארגון של היום הזה שהוא בנושא מאוד מאוד חשוב. נראה לי שאני קיבלתי את השאלה הכי קלה, כי התשובה היא לדעתי ברורה מאליה. כמובן שישנו קשר מאוד מאוד הדוק בין העניין של דמי תיווך לבין פגיעות לסחר בבני אדם. עצם העובדה שגובים דמי תיווך זה עדיין לא סחר בבני אדם על פי הגדרות החוק שלנו, אבל זה שם את האנשים שחייבים חוב גדול במצב של פגיעות מאוד מאוד גדולה, אינהרנטית הם פגיעים מהיום הראשון שבו הם מגיעים לישראל בגלל הלחץ להחזיר את החוב. אז כמובן שיש קשר, וכמובן שמי שרוצה למגר את הסחר בבני אדם חייב לתת את הדעת לנושא הזה ולנסות לצמצם את תופעת דמי התיווך. האם זה יגרום לפחות מקרים? קודם כל אני אגיד שיש, אין הרבה מקרים בבתי המשפט של סחר למטרת עבודה, עבדות או עבודת כפייה. המקרים הם בודדים בין היתר בגלל קשיים ראייתיים שקיימים, בגלל קושי לזהות את הקורבנות. האם העניין הזה צמצם? קשה להגיד חד משמעית, זה בוודאי יכול לתרום, אבל יש עוד גורמים שגורמים לכך שהעובדים הזרים פגיעים לניצול. בכל העולם וגם בישראל, רוב קורבנות הסחר בבני אדם הם זרים במדינה שבה הם מנוצלים. הרבה יותר קל לנצל אדם שהוא לא דובר את השפה ואין לו פה משפחה ופוחד מהרשויות וכולי. אני רוצה להוסיף גם אלמנט תרבותי שצריך להתייחס אליו. לפעמים אנחנו ערכנו בשיתוף עם הג'וינט מחקר על תרבויות המוצא של עובדים זרים ממדינות מזרח אסיה. ולפעמים גם אלמנט תרבותי נוסף ומעצים פה את את הקשיים, מאחר ואנשים לפעמים מגיעים מתרבויות שבהן יכול להיות שאם בגללי במרכאות מישהו במדינת המוצא לא יוכל להחזיר חוב או יהיה באיזושהי סכנה או יקרה משהו, אני פגעתי בכבוד המשפחה, בכבוד הקהילה כולה, וזה דבר שנחשב מאוד מאוד חמור ודבר שאנשים מאוד מנסים להימנע ממנו. דבר נוסף שאני רוצה להגיד זה שדווקא בגלל שמאוד קשה לזהות את קורבנות העבירות האלה, יש הרבה מאוד קשיים בזיהוי הקורבנות, אני מוכנה אחר כך להרחיב למה, דווקא בגלל זה חייבים מאוד להתמקד במניעה. והעניין של טיפול בדמי התיווך ולמשל ההסכמים הבילטרליים זה כלי מאוד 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 חשוב בכיוון הזה, זה דבר שמעודד מניעה של התופעה, ולכן לא נצטרך אחר כך להתמודד עם קשיי הזיהוי ועם כל ההשלכות הקשות של אחרי שכבר נעברה עבירה. דבר אחרון שאני אגיד עכשיו, זה שההנחה שיש קשר היא לא תיאורטית, אלא גם ראינו את זה במקרים אמיתיים. אני אתן דוגמה רק למקרה אחד, שבו הוגש כתב אישום בעבירה של עבודת כפייה, שזה בתוך המטריה של סחר בבני אדם. ושם דובר על חקלאי שהעסיק עובדים תאילנדים, באיזשהו מושב בדרום. כולם לקחו דמי תיווך שנעו בין 23,000 ל-28,000 שקלים לפני כבר שנת 2006 וקצת לפני, והוא העביד אותם הרבה מאוד שעות במשך היממה, כמעט ללא הפסקות, לא היה להם זמן כמעט להפסקת אוכל, הם עבדו כשהם רעבים, בלי חופשה שנתית,
תנאי המגורים לא היו עולמים, לא שילם תלושי מזכורת, לא נתן תלושי מזכורת, לא שילם שעות נוספות, וגם היה סוג של אי ודאות לגבי מועד קבלת השכר, פעם הוא שילם אחת לחודש, פעם אחת לשלושה חודשים, הם כל הזמן לא ידעו מתי הם יקבלו, וזה הוסיף עוד אלמנט של חוסר ודאות ומצוקה. והם, בגלל המודעות הקבועה שהייתה להם לחוב הגדול שהם לקחו ולצורך להחזיר את ההלוואות, במרכאות הסכימו לעבוד בכל תנאי כמעט ועבדו תקופה ארוכה במצב הזה, כך שבהחלט אנחנו רואים את הקשר, ואני אשמח אחר כך להרחיב על כל דבר שאמרתי פה. תודה. כשאנחנו מדברים על, על הנושא של גביית דמי תיווך, אנחנו בעצם מתחילים את הנושא בהחלטה של מדינת ישראל להפריט את השירותים להבאת עובדים זרים ולמסור אותם בעצם לידי ידיים פרטיות של חברות כוח אדם, חברות שמונעות מאינטרס כלכלי. ואנחנו שואלים האם, מה בעצם תפקיד המדינה אחרי שהיא הפריטה את השירותים האלה, להתערב בעצם בכל התופעות שנובעים מהפרטת השירותים, האם יש צורך בהתערבות גבוהה יותר של הגוף המחוקק, האם יש צורך בעצם בקבלת החלטה אחרת לפעול ממה שפעלנו עד היום, כי אנחנו רואים שזה לא עובד. ואני אשמח לפנות לחברת הכנסת מיכל בירן ולשאול איך בעצם את רואה את התפקיד של הכנסת, של הגוף המחוקק, בהתערבות בנושא הזה. טוב, אני... זהו? אוקיי. טוב, אני אתחיל ואומר שהתחום הזה הוא לא מרכז עיסוקי בשנים האחרונות, אבל אולי בהמשך לאמירה החמורה של צבי אקשטיין מההרצאה, שבדיונים בהם עוסקים בנושאים האלה אין חברי כנסת בוועדה, אז אני פה מתחייבת באופן פומבי שכמיטב יכולתי, בהתאם לנושאים האחרים שעל הפרק, אני מתכוונת להיות שם. חוץ מזה, באופן כללי אני בעד התערבות ולא בעד הפקרה. אני גם נגד הפרטה, כך אני חושבת שזו הייתה טעות מלכתחילה. עכשיו השאלה היא מה עושים ואיך במצב שקיים כן מנסים למקסם את ההתערבות של המדינה. אני גם חייבת להגיד שיצא ככה במקרה שיש לי יום שכולו עוסק בנושא, הייתה לי פגישה היום בכנסת עם חקלאים, שכמובן באו לבקש שאני אתמוך בעד הגדלת האשרות לעובדים זרים והקצאות, ואני מסיימת מיד אחרי הפאנל הזה בביקור של ועד השכונה בשפירה, שרוצה שנראה את את איך שהם רואים את המציאות בנוכחות העובדים הזרים. שזה מחזיר אותי לעניין שהמציאות היא מורכבת, והאחריות של המחוקק היא להתייחס לכל הסיטואציה בכללותה, ולתת מענה לא רק לסוגיית באמת עמלות התיווך, שאני מסכימה, אני חושבת שיש להם קשר, לפחות על פי ההיגיון, יש קשר מאוד ישיר, כן, לסחר בבני אדם ולניצול עובדים, וגם ההשלכה החמורה של זה על שוק העבודה כאן. וגם כשאני יושבת מול החקלאים, או כשאני אעמוד היום מול תושבי השכונה, הפתרון שהמדינה צריכה לתת הוא פתרון כולל. לתושבי השכונה, גם להם מגיעים פתרונות, חוץ מזה שמהמקום שבו אנחנו עומדים, שאנחנו אומרים שהאמירות הן גזעניות והכל נכון, גם צריכים לנתן פתרונות, כי אף אחד מאיתנו בסופו של דבר לא היה רוצה לגור בשכונה שהיא כל כך מלאת מצוקה, ועובדים זרים שלא מטופלים, מן הסתם יוצרים את המצוקה הזאת. אז מצד אחד צריך לטפל בעניין הזה, מצד שני צריך לטפל במי שעובר על החוק וכן גובה את עמלות התיווך, צריך מנגנונים יותר יעילים של אכיפה. ובנוסף, גם אי אפשר להפקיר את החקלאים או הנכים שזקוקים לשירותי סיעוד. על החקלאים גם, הם צודקים. אני לא רוצה שיהיה מצב שבו במדינת ישראל לא יגדלו יותר פירות וירקות ונהיה תלויים בחסדיהם של מדינות אחרות, או שהמזון הבסיסי הזה יטוס את כל השעות הללו. זה גם אינטרס של מדינת ישראל. גם זה, במקום רק להגיד, לא, אנחנו מטילים עליכם את המס של 10% על העסקת עובדים זרים, אבל לא נותנים לכם פתרונות, לא עושים קורסי הכשרה לישראלים, את האופטימיות שתיאר כאן צבי אקשטיין, אני לא בטוחה שהיא נכונה. אני לפחות לא מכירה אף אחד שירצה לעבוד לא בחקלאות ולא בסיעוד, וכדי שזה יקרה,
אני חושבת שצריך לתמרץ גם בתמריצים כלכליים וגם בהכשרה וגם באיזשהו מאמץ הסברתי כדי לשנות את התפיסה של המקצועות האלה. כך שאני אספוח תור לסיום, אני חושבת שמאחריות המחוקק, זה פחות המחוקק, זה בגדול זה תפקידה של הממשלה, אבל אם היא, אני לא יודעת מה הם יהיו מוכנים לעשות בעניין הזה, אבל שוב, כמחוקקת, אני בהחלט מתכוונת לנסות ולהציק להם כדי שימצאו פתרונות שמתכללים את הצרכים של כל ה, גם של העובדים הזרים, גם של מי שזקוק להם, בצורה הטובה ביותר. תודה, אני ממשיכה בעצם, אמרה כאן עורך הדין שמואלי, שהנושא החשוב הוא בעצם מניעה. ואנחנו מסכימים ואנחנו יודעים שהמדינה צריכה לעשות יותר כדי למנוע. אני תכף אחזור למישור המניעה, אני בכוונה קופצת רגע למישור הבא, שזה מישור האכיפה. הרי העבירות כבר בוצעו, וגם אנחנו נמנע אותם מעכשיו, אנחנו צריכים לטפל בכל מה שנעשה עד עכשיו. ומישור האכיפה, כאן אני רוצה לפנות לנציגי המשטרה, ולשאול אותם, כמה בעצם המשטרה היום מטפלת בכלל בנושא הזה של דמי תיווך? כמה מתוך זה המשטרה יוזמת בעצמה, וכמה היא סומכת על תלונות שהיא תקבל מארגוני סיוע כמו קו לעובד, וגם קצת על שיתוף הפעולה שלכם עם רשות האוכלוסין בתחום הזה, שגם להם יש סמכויות של אכיפה. אוקיי, אז אני, ברשותך, אתחיל ברמה הארצית, מה המשטרה עושה ועשתה, בנושא של הסחר בני אדם בכלל, ובהמשך יורם ייגע בנושא של הגביית דמי תיווך. אז אני, רוביק צי חוקרים ארצי, אני עוסק בנושא של הסחר בבני אדם כרפרנט ארצי בתחום הזה. נכון שרוב העיסוק שלי הוא בתחום הסחר בנשים, אבל חלק גדול מאוד עוסק גם בסחר בבני אדם. אני בעצם אמון על הקשר בין המשטרה על יחידותיה השונים לבין ארגוני הסיוע, משרדי הממשלה האחרים, ובעצם נותנים קדימות לנושאים האלה בין יתר הנושאים שמשטרת ישראל מטפלת. אני יודע שתמיד או כל הזמן עושים או מעלים את הבעיה של מאז פירוק זרוע שר, בעצם האכיפה ירדה, התוצאות העסקיות של תיקים ירדו, אבל אני חושב שזה ממש לא נכון. ולתוצאה, אני חושב שיורם יוכל להציג נתונים קצת יותר רלוונטיים. אני רק רוצה להסביר, התופעה או הטיפול בעבירות סחר בני אדם והעבירות הנלוות שהן יותר נוגעות לתחום של הדיון הזה, טופלה בעבר בידי זרוע שר, שהייתה הזרוע היחידה במשטרת ישראל שטיפלה בכל היחידות בארץ בנושא הזה. מאז החלטת מפכ"ל וראש אח"מ בעצם לבזר את התחומים של העבירות האלה לימ"רים, ליחידות המרכזיות השונות במחוזות, יש בעצם נגישות הרבה הרבה יותר גדולה לכל השוטרים בכל משטרת ישראל להכרה של התחום הזה, של הסחר בבני אדם. אם פעם זרוע שר טיפלה בנושאים של עבירות עושק, עיכוב דרכון ושוטר בתחנת דימונה לא ידע מה זה, כי מעולם הוא לא נתקל בזה, היום יש הרבה יותר מודעות של השוטרים. שוב, אני לא אומר ברמה של הוא יכול לפצח תיק חקירה, אבל השוטרים עוברים במסגרת אימוני יחידות, שזה אימון של 5 ימים פעם בשנה, הרצאות על הנושא של הטיפול בסחר בבני אדם, על זיהוי קורבנות של סחר בבני אדם. היחידות המרכזיות עוברות הכשרות נקודתיות על הנושא הזה, כאשר ההרצאות הם גם שלנו כאנשי מטה, וגם של ארגוני סיוע אחרים שבאים לתת את ההרצאות, וכמובן האיסוף המודיעיני של יחידה שנמצאת בתחום אזור מסוים הוא הרבה יותר טוב מאשר איסוף של יחידה ארצית. אני רוצה להוסיף לומר בקטע הזה של איסוף מודיעיני בעבירות שמבוצעות בתוך בתים, בתוך דירות או בתור משקים הוא הרבה הרבה יותר קשה מאיסוף מודיעיני רגיל. ונכון, רוב המודיעין כיום שאנחנו מקבלים זה מארגוני הסיוע. אנחנו לא מתביישים להודות מזה. גם זה סוג של מודיעין. מאוד קשה לנו להיכנס לדירות, מאוד קשה לנו להיכנס לבתים, וגם מאוד קשה להיכנס לקהילות. אני חושב ששיתוף פעולה בין ארגוני סיוע וכמובן הנושא של לא להסתיר דברים ולא לחכות לכנסים
או לוועידות או לוועדות בכנסת, ואז להגיד יש כך וכך בעיות בנושא הזה, יכול רק לפגום בתוצאה של הטיפול. אנחנו רוצים דיווחים, בלי דיווחים, בלי תלונות, בגלל הקשיים האחרים שיש לנו, לא נוכל לטפל בתיקים, ולכן, וחלק מנציגי ארגוני הסיוע שיושבים פה יודעים שאני, מאז שנכנסתי לתפקיד, דוגל במדיניות של קשר ישיר בכל דבר שאנחנו יכולים לטפל. יש גם דברים שאי אפשר לטפל, יש דברים שאנחנו מצליחים לטפל בהגיש כתבי אישום, אבל אם לא נדע, לא נצליח לטפל. אני חייב להזכיר עוד פונקציה אחת שקיימת במשטרה, ביחידת להב, שאני רוצה לפחות להגיד את זה, אין תחום של עבירות אחר במשטרת ישראל שקיימת פונקציה כזאת, וזה בדמות קצינת תאום שיושבת ביחידת להב, והיא מקבלת את כל התלונות מארגוני הסיוע, מבתי הדין למשמורת או מכל גוף אחר שרוצה להגיש תלונות, ומוסרת או מתאמת את טיפול התלונות ביחידות. אין במשטרה תחום של עבירות אחר שיש לו קצין או קצינת תאום. לכן המשטרה כן מייחסת חשיבות לנושא הזה, וכן מטפלת בנושא הזה, בנוסף לכל 300 ומשהו עבירות העונשין האחרות שקיימות בחוק העונשין. וזה חשוב לזכור. ברשותך אני מעבר. לפני תשובתו של יורם, אני רק רוצה לחדד את השאלה. אנחנו שמענו כאן בהתחלה על תוצאות הסקר, ושלמעלה מ-40% מהעובדים שמגיעים לישראל משמעים את דמי התיווך בישראל. זה כבר לא עבירה בינלאומית, זה כבר לא משהו שנעשה ביבשת רחוקה. הכסף משולם כאן, הכסף מתקבל כאן על ידי חברות כוח האדם, ולכן אני חוזרת על השאלה שלי, אם יש מקום לאכיפה פלילית יזומה, ולא לחכות לקבל תלונות נקודתיות, ואם המשטרה באמת תעשה משהו בנושא. זה מעדיף שיורא מענה, זה יותר בקיבה. טוב, אז קודם כל תודה. אני מתנצל כי יצאתי דקה לפני שהציגו אותי, אז אני אחראי על מה שנקרא התחום המבצעי או פעילות האכיפה במשטרת ישראל, ביחידה הכלכלית. אפשר לומר בעוד משפט, אני יחד עם מיכל שיושבת איתי כאן באולם, עם מקימי זרוע שר בתחום הזה של המרמה והונאה, סחר בבני אדם כבר 4 שנים, וצברנו איזושהי התמחות בעניין הזה. אני אגיד מספר עובדות שהן קודם כל חשוב להגיד אותן. באופן אובייקטיבי, אנחנו מקבלים תלונות מארגוני הסיוע, אבל משטרת ישראל מקבלת גם מידע מודיעיני, גם תלונות ממקורות אחרים, כך שהמשקל היחסי של פעילות היזומה של המשטרה מול התלונות הוא הרבה הרבה יותר גבוה, ואני יכול ממש לנקוב במספרים של השנים 2012-2013, שמעל 80% מהתלונות ומתיקי החקירה שנפתחים, נפתחים כתוצאה מפעילות יזומה של משטרת ישראל. זו נקודה אחת. הנקודה השנייה, לצערנו, אם אנחנו לא נקבל תלונות, עדים, ראיות, בסופו של דבר לא נוכל להגיע להליך פלילי, ובסופו של דבר להרשעה בדין. וחשוב להעביר את הנקודה הזאת, כי יש פער מאוד מאוד גדול בין סקר אנונימי שממולא, לבין אדם שמגיע למשטרה, מעיד, מתעמת, ומה שנקרא מוביל לראיות, ובסופו של תהליך לכתבי אישום. זו נקודה אחת. הנקודה השנייה, אפשר לומר שמשנת 2009 עד שנת 2013, בגלל שיתופי פעולה של משטרת ישראל, רשות ניסים במספר תיקים נרחב, כמות או מספר חברות כוח האדם באופן סיסטמטי ירדה. אני אקח למשל לתחום החקלאות, אני אמרתי 13, את אמרת 16, אני לא רוצה לצטט את המספר שהיה לפני מספר שנים, בטח גברת שטראוס מכירה את זה הרבה יותר ממני, היו עשרות חברות שנסגרו בצורה כזו או אחרת בגלל פעילות של חקירה, בגלל פעילות של אכיפה, בגלל פעילות של הרשעה בדין. אני יכול לומר שבשנים האחרונות הוגשו עשרות כתבי אישום כנגד סוכני שטח. אני לא יפרט ויפרוט את כל התופעה, אבל הוגשו עשרות רבות של כתבי אישום, הן כנגד סוכני שטח והן כנגד בעלי חברות כוח אדם. אני יכול לומר, כי זה גם פורסם באמצעי התקשורת, שמתנהלות חקירות, עתידים להיות כתבי אישום, וגם זו נקודה מעניינת. מי שמכין את כתבי האישום זה לא פרקליטות רגילה או תביעות רגילות, המחלקה הכלכלית בפרקליטות המדינה, היא המתמחה בהגשת כתבי אישום כנגד בעלי חברות כוח אדם. יש מספר חברות כאלה שהחקירה כבר הסתיימה, טיוטות כתב האישום מוכנות. אני מניח שמרב גם מכירה את חלק מהעניינים בצורה כזו או אחרת, מדיונים משותפים. בסופו של דבר כתבי האישום יוגשו.
בתחום הסיעוד, לצערנו, יש תופעה, אני אגיד אותה בכמה משפטים, אבל היא תופעה, אומרים, העגל, מכירים את הסיפור של העגל והפרה, מי רוצה להעניק או מי רוצה לנוק. לצערנו, אנחנו נתקלים בתופעה, ואני מניח שחלקכם מכירים אותה, תופעה שמכונה פריוויזה, או תקראו לזה איך שאתם רוצים. בקצרה, זו תופעה שבה העובד הזר מגיע לאיזשהו הסכם עם המעסיק שלו. אני מדגיש שזה בעיקר בתחום הסיעוד, כי זה התחום הפרוץ ביותר מבחינת שוק העבודה. בבניין כמעט ולא נתקלים בזה, בחקלאות לא נתקלים, בתחום המוכחים לא נתקלים, אבל בתחום הסיעוד, שהוא הבעייתי ביותר בתחום, יש תופעה של מה שנקרא סיוע הדדי. ואיך התופעה עובדת, אתם מכירים, אז אני אסביר את זה בקצרה. המעסיק לא תמיד צריך את העובד במשך כל ימות השבוע, ולכן מגיע איתו לאיזשהו הסכם כספי ששני הצדדים נהנים. העובד עובד יומיים אצל המעסיק, 3-4 ימים עובד במקום אחר, אצל מעסיק אחר באופן בלתי חוקי. המעסיק מקבל סכום מסוים של כסף מהעובד הזר, העובד הזר נהנה מההסכם, יכול לעבוד 4 ימים במקום אחר באופן חופשי ולהרוויח כסף, הוא מבצע עבירה פלילית, זה מבצע עבירה פלילית, והמעגל בעצם משתלם לשני הצדדים. לכן, אותו עובד, באופן טבעי, אני מדגיש באופן טבעי, יפחד להגיע למשטרה, כי הוא מבין שהוא עשה מעשה שהוא לא חוקי. אני לא כרגע מגדיר את זה פלילי, מנהלי, או כל דבר אחר, ולכן מספר האנשים שבסופו של דבר מגיעים למשטרה באופן יזום ומתלוננים על גביית היתר, הוא נמוך, כי מלכתחילה הוא מגיע באינטרס מאוד פשוט, להרוויח כמה שיותר כסף, על מנת, מה שנקרא, לצאת מכאן, לא רוצה לומר עשיר, אבל אנחנו יודעים מניסיוננו, שבסופו של תהליך, אדם שחוזר לפיליפינים או לתאילנד או לכל מקום אחר בעולם, הופך להיות אדם שחי טוב. אני כבר לא יודע באיזה עשירון, אבל הוא חי טוב. זו הנקודה המעניינת. אני יכול להדגיש שפעילות האכיפה של משטרת ישראל היא פעילות נמרצת, זו פעילות שמשולבת עם כל הגופים הממשלתיים, כולל רשות המסים. אין היום תיק חקירה שנפתח, אני לא יכול לגלות לכם, אבל שתדעו שיש תיקי חקירה שנמצאים בהליך סמוי כזה או אחר, ובסופו של דבר האכיפה היא אכיפה משולבת. כן, ואפשר לומר, היא לא אמרה את זה קודם, אז אני יכול להגיד שיש לנו כתבות מהרשות, מישהי שאלה אם אפשר לבדוק כל אזרח, לא צריך לבדוק כל אזרח, יש מעט מאוד חברות כוח אדם, לא מדובר כבר במאות, אנחנו יודעים, מכירים, עוקבים אחרי התנועות הכספיות, יודעים כל דבר. בסופו של דבר, המידע צריך להתממש לידי ראיות, וצריך להבין שיש פער מאוד גדול בין מידע לראיות, בסופו של דבר לכתב אישום. ארוכה הדרך, ויש המון המון בעיות מסביב שאני לא אפרוט אותם פה, ולכן אני יכול לומר שבאופן שיטתי האכיפה היא נמרצת, ככל שרמת שיתוף הפעולה מצד המתלוננים, בסופו של דבר הם אלה שיצטרכו לעמוד, כן, הם ולא אחרים, לעמוד על דוכן העדים בבית המשפט ולהעיד. כי אם הם לא יעידו, אין תיק. אין תיק, אז אין הרשעה, אין הרשעה, אז אפשר לדבר על מחר בסקרים ובצורה אנונימית, וזה בסדר. אין ספק, התופעה היא קיימת, התופעה היא מוחשית, ככל שרמת שיתוף הפעולה של המתלוננים תעלה, ופה אני פונה לכם, למתנדבים, אל תפחדו, אני גם אומר ומדגיש, ומניח שעידית יודעת וכל מי שנמצא מארגוני הסיוע, אנחנו לא פותחים תיקים פליליים ולא מעמידים לדין אנשים, במיוחד עובדים זרים או זרים אחרים, שמשתפים פעולה וחושפים ישראלי שמבצע עבירות. זו אמירה שבסופו של דבר היא חשובה, כולל תיקים שמתנהלים, התנהלו ומתנהלים אפילו כעת, כולל תיק שמתנהל עכשיו, אני יכול לומר כי זה גם פורסם בתקשורת, כנגד איזשהו עובד רשות הגירה שחשוד בעבירות מאוד מאוד חמורות, כהחלטה של פרקליטות, לא מגישים כנגד העובדים זרים או הזרים, מגישים כתבי אישום, למרות שביצעו עבירות פליליות. וזו נקודה מאוד חשובה, מכאן הקריאה גם, אם יש תלונות כאלה, לא צריך להסתתר אחרי סקר אנונימי, בואו תגישו תלונות, תבדקו אותנו, אנחנו נטפל. אנחנו זה לא רק מחלק שר, אנחנו בכלל זה משטרת ישראל בכלל. תודה. אני רוצה אז להמשיך בעצם את השאלה עם עורך הדין שטראוס, ודובר כאן על האכיפה הפלילית, כמו שהבנו מהתשובה, אכיפה יזומה כנראה לא תקרה, ללא תלונות וללא מתלוננים, ולכן כיצד בעצם הרשות יכולה לבצע פעולות אכיפה, בלי להגיע לדרגת החומרה שנדרשת לאכיפה פלילית? אוקיי. הרשות בעצם פועלת בכמה מישורים. יש לרשות סמכות אכיפה פלילית מוגבלת.
בעיקר בעבירות על מגורי עובדים זרים שהם בלתי הולמים והיעדר ביטוח ועבירה של העסקת עובד זר שלא כדין, שזאת עבירה שכאילו עבירה רגולטורית לא קשורה כל כך לפן של הטיפול בעובד הזר. והיא עושה אכיפה פלילית, מגישה כנסות מנהליים בתחומים האלו. מלבד זאת יש לה אכיפה מנהלית, זאת אומרת מאחר שרשות הגירה היום נותנת היתרים למעסיקי עובדים זרים ולתיווך עובדים זרים, היא רשאית בפן המנהלי לשלול את היתרים האלו או לסייג אותם, להתנות אותם, וזה מחייב רמת ראיות שהיא פחותה מאכיפה פלילית, אבל בכל אופן יש רמה, בתי המשפט די מקפידים ש תהיה רמה יחסית גבוהה, והפעילות בתחום הזה היא גם לא קלה. שימועים, טענות, מגיעים לבתי הדין הארצי, יש נושא של חופש העיסוק, ומאחר שתמיד אני אומרת שלעומת הטיפול בסחר בני אדם לזנות, שישראל באמת הצטיינה ומגרה את התופעות ורואים את מי שעוסק בזה כאדם בלתי נורמטיבי, בתי משפט רואים יותר, בתי משפט אולי כולנו רואים יותר את מי שמעסיק עובד זר ויש לו איזה סכסוך איתו או משהו, זה אנשים נורמטיביים, הם חקלאים, הם נכים, לא רוצים לפגוע בהם עד כדי כך, ורואים את הפעולה של שלילת היתר כפגיעה, ולכן הפעילות הזאת, למרות שהרשות באמת שמה את הנושא הזה ליד חשוב, היא לא קלה. עכשיו יש גם פעולות במסגרת החקיקה והנהלים שאנחנו קובעים, שגם הם ממגרים את התופעות, אנחנו מקווים, רק מעצם חקיקתם, למשל, תקנות שהותקנו לפני כמה שנים, שקבעו שמי שרוצה להקים חברת תיווך, כבר לא צריך רק שולחן וטלפון כמו שהיה בעבר, אלא הוא חייב להפקיד סכום כסף, ערבות בידי רשות ההגירה, ש ניתנת לחילוט במקרה של הפרות חמורות. זה כבר צמצם כמות העוסקים בתחום ומביא, אנחנו חשים, לצייתנות יותר טובה לנהלים ולחוקים. ודאי שזאת לא הפתרון האולטימטיבי, אבל זה פתרון טוב. מלבד זאת, בתחום העובדים הזרים עשו הרבה שינויים כדי באמת לקבוע כל מיני חובות דיווח, הסקה באמצעות גורמים כאלה ואחרים. כל הזמן אנחנו מנסים לשפר, יכול להיות שיותר מדי משגעים את המשק, אבל זה גם עוד תחום. ודבר אחרון זה ההסכמים הבילטרליים שהזכירו פה, שהמטרה של זה, כמו שמירב אמרה, זה למנוע את הבעיות לפני שהן נוצרות. זאת אומרת שהמדינה, מדינת ישראל במדינות המוצא, יהיו מורבות בגיוס באופן ישיר. הגיוס נעשה על ידי שירות התעסוקה, והמדינות שמייצות עובדים זרים, כל המדינות האלה יש להם שירות תעסוקה לחול, סוג שירות תעסוקה, והם הגוף הממשלתי שמנהלת את התחום הזה, ואז מדינת ישראל יכולה להתחבר אליה, להביא את העובדים, ולאחר הגעת העובדים שוב יש את כל הקשת הרחבה של בעיות שיכולות לצוץ במסגרת ההעסקה, אבל לפחות לנסות למגר את התחום הזה. עכשיו, זה לא קל, וכמו שצביקה אמר, שראיתי אותו כמה דקות ובכיתי, אבל זה באמת לא קל, משום שא' זה תחום חדש למדינה, להיכנס למקום שבאמת היה מופרט והוחזר למדינה, שזה באמת לא כל כך, זה די חריג. זה מורכב כי זה באמת מגעים עם ממשלות זרות, עם מערכת החוקים שלהם, המערכת התרבותית שלהם. זה מורכב כי המדינה נכנסת פה ממש עמוק ליחסי עבודה, שזה לא קל. ואלו המורכבויות הטבעיות מהפעילות שהמדינה לקחה על עצמה. אבל לצד זה יש המון המון, המדינה נתקפת מדי יום בקשר לפעילות הזו על ידי גורמים שבעצם רוצים להחזיר את הפעילות לתחום הפרטית,
ונתקפת בצורות מאוד יצירתיות, וברור שלא בצורה ישירה, אלא שאנחנו פוגעים בגללנו עלות הדיור עולה, ובגללנו אין מאלף עד תף. זאת אומרת, באים עם תלונות והמטלות מאלף עד תף, והמדינה צריכה להתמודד איתם, ואנחנו לא רוצים לגרום לבעיות כאלו, אבל אנחנו חושבים שמה שאנחנו עושים הוא סביר. אני אגבור ואני אומר מה שחשבתי לא מזמן, שיש את הסיפור של האנשים העברים עם הפיל, שכל אחד נוגע במקום אחר, והוא מתאר את המהות של הפיל בדרך אחרת, וחשבתי שהממשלה היא לפעמים כמו איש שיושב בחדר אחר, ורק שומע מכל אחד שנוגע בפיל מה הוא רואה. היא מקבלת כל מיני התרשמויות מכל מיני אנשים, והיא צריכה מזה להרכיב את התמונה כולה, וכמו שחברת הכנסת בירן אמרה, לנסות לאזן בין כל התחושות שאנשים חשים, ולנסות להגיע למשהו מאוזן וסביר. לא עבודה קלה, אבל אנחנו מקווים שזה יסייע. תודה, אני רק רוצה להמשיך באותו נושא, ולשאול אם אכן המדינה עושה את הצעד המבורך של הסכמים בילטרליים, למה הוחלט בעצם לא לפעול בתחום הזה, או להשאיר אחרון את ענף הסיעוד, שכמו שראינו, גם דמי התיווך בהולכים ועולים, וגם זה ענף שבעצם מרכיב את מספר העובדים הזרים הרב ביותר מבין הענפים האחרים בישראל. אז פה אני אפרט. יש כמה תשובות לנושא הזה. דבר ראשון, כמו שאמרנו, אנחנו בתור ממשלה לומדים את הנושא של מעורבות בגיוס עובדים זרים. כשאנחנו פועלים בתחומים העסקיים, זה אחרת מלפעול בתחום שהוא באמת קשור לחיי בני אדם, ולכן היה ראוי באמת להתחיל כמו שהתחלנו, בחקלאות, עברנו לבניין, וסיעוד דבר אחרון. דבר שני, כל הבסיס של ההסכמים הבילטרליים שלנו הוא נושא האובייקטיביות והבחירה הרנדומלית, אולי שמעתם פה. אנחנו חושבים שבתחום הסיעוד זה לא כל כך פשוט, כי יש צורך בבחינת הבן אדם והתאמתו למטופל, ברמת מקצועיות או סובייקטיביות יותר גבוהה, וקשה להגיע לאיזון הזה בין הצורך בהליך רנדומלי אובייקטיבי שלא יאפשר גביית מי תיווך, לבין עשיית השידוך. ואני תמיד אומרת, כשאצלנו הפקידים אומרים, מה הבעיה? נעמיד פה עובדי סיעוד, לא חשוב, נביא אותם, נשדך אותם, ואני מספרת, יש מדרש על מטרונה רומית שפנתה לרבנים של הגמרא ואמרה, מה אלוקים עושה מאז שהוא ברא את העולם? והוא אמר, קום, הוא משדך שידוכים. והיא אמרה, מה הבעיה? אני יכולה לעשות את זה, קרה לכל העבדים שלה, זה לזה, זה לזה, עשתה שידוכים, כולם התחתנו, למחרת כולם הגיעו אליה צועקים ומכות ורוצים כולם להתגרש. אז הנושא של לקבוע שידוך, גם כשזה מטופל ומטפל, זה לא דבר קל, ולכן אנחנו עושים את זה באיטיות ורגישות. קבענו שנעשה פיילוטים של 300 עובדים כל פעם. עכשיו אומרים לי, מה את אומרת, העובדים שמגיעים לפה, את חושבת שמישהו בחר אותם בפינצטה, הם כל כך רמה גבוהה? זה לא משנה, כי כשהמדינה עושה את זה, היא חייבת לעשות את זה כמו שצריך. אז אנחנו חושבים, במקביל, לא הפקרנו את השטח הזה של הסיעוד, ובהחלטות ממשלה קבענו הגבלות על מספר עובדים הזרים שאפשר להביא בסיעוד בעבר. הדבר היה בלתי מוגבל. בשנים האחרונות קבענו הגבלות, קבענו שכל לשכה שמביאה עובדים, קודם היא חייבת להוכיח לנו שלפחות 97% מהעובדים שהיא כבר הביאה מועסקים אצל מטופלים. אם יש לה עובדים שסיימו עבודה, הם כבר בישראל. אנשים שמחים לקבל עובד זר שיש לו ניסיון, קודם שתשים אותו, רק אז שתביא עובדים מחול, ואפילו אז הגבלנו את הכמות. עכשיו קיבלנו החלטה של בג"ץ שקצת פרץ את הגבולות שקבענו, ואנחנו עדיין בדיונים, אבל התחום הזה לא הופקר, אלא מפוקח, ואנחנו הולכים בצורה מפוקחת גם להכיל הסכמים בילטרליים בתחום זה. הפיילוט אנחנו מקווים בחצי שנה הקרובה.
כן. אם אני כבר מדברת על סיעוד, אני יכולה להגיד עוד משהו, כי זה היה לי חשוב. מה שנאמר קודם, אני אהבתי את מה שחברת הכנסת בירן אמרה בקשר למורכבות והקושי והאינטרסים השונים, אבל אני רוצה גם לומר שיש הרבה ישראלים שעובדים היום בסיעוד. הם עובדים דרך הביטוח לאומי, הם עובדים במוסדות, הם עובדים בהוסטלים, הם עובדים בבתי חולים, והרבה פעמים זה אנשים שבאמת כשאתה רואה מי עובד עם הילדים, בתי ספר לילדים פגועים, אנשים עם רמת אינטליגנציה רגשית מאוד גבוהה, ונכון שיש קושי למצוא ישראלים רבים שישנו בבית מטופל, יש כאלו עולים חדשים, אבל יש שוק עבודה, יש אנשים במדינה שעובדים בתחום הזה, ולכן באמת מה שנאמר, הצורך לייצג את העובדים הישראלים, ולא רק את המעסיקים הישראלים, זה מאוד מאוד חשוב, כי באמת תמיד מציגים את הפן של המעסיקים, ומאוד חשוב מה שאמרת, שבאמת תגיד לייצג גם את העובד הישראלי באשר הוא עובד. כיוון שלא נשארנו הרבה זמן, אני רוצה לבקש מזהבית, רק אנחנו יודעים שלאחרונה התקבלו מספר שינויים של חוקים ותקנות ונהלים של משרד הפנים, שבאופן, גם אם לא באופן ישיר, בעצם משפיעים על נושא דמי התיווך ועל הבעייתיות בעצם של החזר החוב, השיעבוד לחוב שנוצר כאן. אם תוכלי לספר קצת, ספר לנו ממש על קצה המזלג על השינויי חקיקה האלה, ואז אני אשמח לשמוע איך רשות האוכלוסין ואיך בעצם נציגת הכנסת רואה את ההשפעה הזו. אני רציתי רק רגע להגיד קודם לכן, בהקשר לדוגמה אחת, פשוט אני תמיד זוכרת את השבועיים האחרונים, את עובדות הסיעוד שראיתי, והאמירה הזאת שבאמת הבחירה של עובדים על ידי הלשכות היא באמת סובייקטיבית שמתאימה לצרכים, וזה כל כך מופרכת בעיתים קרובות שאת באמת רואה מה שקורה. מה שקורה זה שבכל עובד יש תו מחיר, וכשתו המחיר יותר גבוה אותו מביאים. לפני שבועיים הייתה, או בשבוע שעבר הייתה אצלי עובדת, מה אתם יגיע? הנה. אוקיי, אולי ידיקו לי בינתיים, תודה. יופי, תודה. אז אני אספר איזושהי מקרה, עובדת סרילנקית, הגיעה לפני חודש, לכן זה מעניין, שילמה 9,000 דולר. מתברר אחר כך שהמשפחה הזאת, משפחה שכבר לא, סליחה, זו הדוגמה השנייה שלי, אני מאוד מצטערת, אוקיי? רק רגע. טוב, אני אספר את זה מהדיכרון, כי אני כרגע לא רואה את זה. עובדת שהגיעה לפני חודש, שילמה 9,000 דולר, שתי העובדות שאני מספרת עליהן, זה עובדות סרילנקיות, והיא לא ידעה... שתי מילים אנגלית אולי היא ידעה, כי כל דבר שניסיתי בהתחלה לשאול אותה, היא אמרה yes, yes, אז כנראה yes היא ידעה. אבל מעבר לזה, כמובן, תקשרתי איתה רק דרך מתורגמנית. אז הבחירה לפי שפה, כמובן, לא רלוונטית בכלל. נוסף לזה, העובדת הייתה בערך 1.55 מטר או משהו כזה, רזה מאוד, הובאה כדי לטפל במטופלת מרותקת למיטה במשקל כ-100 קילוגרם. כעבור כארבעה ימים, גם היא וגם הבן של המעסיקה הגיעו למסקנה שפשוט זה בלתי אפשרי, היא לא יכולה לעשות את זה. הלכו כמובן ללשכה ואמרו, רגע, זה בלתי אפשרי, אבל מה זה אמרו? הבן של המעסיק היה מאוד מאוד כעוס, איזה מין עובדת הבאתם לי, וכתוצאה מזה הוא כמובן שמר את הדרכון של העובדת אצלו, ואמר, רגע, היא לא תקבל את הדרכון שלה עד אשר אתם תיתנו לי עובדת מתאימה. אז על איזה התאמה פה בכלל מדובר? ודרך אגב אני רוצה לספר עוד שכשדיברתי עם סוכנות הסיעוד היא אמרה מה הוא כועס עלינו, אפילו את דמי ההשמה של 2,000 שקל שהוא לא שילם.
זאת אומרת, המניע שלהם, של כל לשכות כוח האדם, זה לא לקחת כסף מהמעסיק, לבקש ממנו את היתר, ללכת להביא את העובד, לקבל את ה-9,000 דולר, או את חלקם ב-9,000 דולר, וזה דפוס הפעולה, זה לא על אחד, זה לא שתיים, זה לא מקרה אחד שאנחנו צריכים להתלונן עליו למשטרה, זה כולם. כן, זאת הבעיה, טוב, הוא יכול להיות 7,000 דולר אם זה מהפיליפינים, זה יכול להיות 10,000 דולר אם זה גבר מסרילנקה, אבל זה כולם. וזה מה שמציק לנו כל כך בנושא הזה. ועכשיו אני רוצה לענות לשאלה של עידית, אני מצטערת, כן, בקצרה, אוקיי, בקצרה. ושוב אני רוצה להגיד, הרבה מהתקנות והחוקים שעולים, בייחוד כאלה שמגבילים את המעברים בין מעסיקים וכן הלאה, יש בהם אפילו היגיון, אם כן אנחנו באופן עקרוני כמובן, נגד זה שלא תהיה חופש בחירה של המעסיק ואפשרות לעבור. אבל כל ההיגיון, אם יש או אין, הוא פשוט מתנפט כשאתה חושב לאיזה גורל נדון עובד, שאתה אולי תגרש אותו בגלל שהוא עמד לא עמד במספר המעברים המותר לפי הנוהל החדש שנקבע על פי חוק ההגירה לישראל. אם אתה מגרש עובד שהגיע הנה אחרי חצי שנה, אז אחרי שהוא לקח החוב, הלוואות של 9,000 דולר שאולי אפילו תפחו בגלל הריבית, אז בעצם אתה דן אותו לגורל כל כך אכזר, וזה פשוט דבר שאני חושבת שמוכרחים לקחת אותו בחשבון. ואני רוצה להביא כאן את הדוגמה, דוגמה שלו עובדת, זה בקשר להודעה מוקדמת, ובעניין ההודעה מוקדמת אנחנו אפילו מסכימים איתכם שבאמת הודעה מוקדמת זה דבר נורא חשוב, אנחנו משננים את זה לעובדים ובאתר הפייסבוק ובפגישות וכן הלאה. אבל הייתה אצלי עובדת שהיא הגיעה, שוב, עובדת סרילנקה, כי זה מיום ראשון, כן? שילמה 9,000 דולר. אחרי שבוע היא אמרה שהיא רוצה לעזוב, כי היא באה למשפחה שבעצם היא עבדה שם מ-6 בבוקר עד 10 בלילה, בלי שום הפסקות, גם בסיעוד, אבל בעיקר בניקיון הבית, יכול להיות שזה גם לפני פסח, או שאת יודע, היה נסיבות מיוחדות, היא אמרה שהיא לא עומדת בזה. כמובן מיד המשפחה אמרה לה, מה זאת אומרת, יגרשו אותך לסרילנקה? היא הרימה טלפון לסוכנות, אמרו, מה זאת אומרת, יגרשו אותך לסרילנקה? בסופו של דבר, לעובדת הזו כן הייתה מכרה סרילנקית בישראל, והיא העזה לעזוב. היא עזבה ללא הודעה מוקדמת, כי הסוכנות, מה שהיא אמרה לה, זה לא אוקיי, תתני מכתב מסודר בין שבוע, כמו שנדרש אחרי ש... היא פשוט עזבה ברגע שהאם לקחה את הבת לטיפול שיניים, היא קמה ולקחה את הדברים. היא לא ידעה שהיא עושה פה משהו שונה ופלילי. היא שילמה את ה-9,000 דולר לפני פחות מחודש. עובדת כזו אפשר לגרש כי היא עזבה בלי הודעה מוקדמת בכתב. אני מאוד מאוד הייתי מבקשת שגם בתקנות החדשות ובכלל בכל התקנות, תיקחו בחשבון גם את תקופת הזמן שהעובדת ישנה, ולא להגיד, אוקיי, זה לשיקול של שימוע וכן הלאה, כי אני לא סומכת על שימועים של פקידים שיש להם מניעים כאלה ואחרים. תודה. כמו שאמרתי בהתחלה, ובזה נסכם את החלק הזה, לצערי, אנחנו באמת קצרים בזמן, ואני כן רוצה להשאיר כמה דקות לשאלות ותשובות. אז אני רוצה לחזור לחברת הכנסת בירן, ולשאול, בעצם עכשיו במהלך הדקות האחרונות, שמעת קצת יותר גם על מה שאנחנו מכירים, וגם בעצם על מה שהרשות והמשטרה עושים, ועכשיו בהסתכלות קצת יותר כללית, וכן עם עין על העובד הישראלי תוך כדי, האם נראה לך שיש משהו אופרטיבי שאת כבר יכולה לומר כדאי או לא כדאי לעשות? האם נראה לך שאת יכולה לקום מפה, מלבד כמובן האמירה ההתחלתית שאנחנו מאוד מעריכים לגבי מעורבות גבוהה יותר, האם את מקבלת איזו תמונה אחרת? רואה משהו שאת יכולה לקום ולקדם הלאה? דבר ראשון, אני לא יכולה שלא להגיב על האמירה על העובדים בסיעוד שחוזרים עשירים. אז אלסי, העובדת שטיפלה במשך 12 שנה, סבא שלי הדביקה את תמונתה על תמונת חתונה של הבת שלה, בין היתר גם כי המשפחה שלה ביקשה שהיא תישאר עוד ועוד, כך שיש לזה גם מחירים של אובדן חיים, שאגב, עבודה עונתית במקום שבו היא מתאפשרת, פותרת גם חלק מהבעיות האלה. גם, אני אומרת, אני נוטה לא לייצר אמירות שאני לא יכולה לעמוד מאחוריהן, וכמו שאמרתי בהתחלה, נושא שהוא די חדש. כמה דברים שעלו לי כן תוך כדי הפאנל, זה
אני לא יודעת, כשאנשים מגיעים לכאן בשדה התעופה, הם אומרים להם את כל הדברים האלה? נותנים להם בשפתם? מקבלים זכותון? פה אני מרשה לעצמי להתערב אפילו שאני מנחה. הגיע אלינו, וזו דוגמה שזה אבית יכולה לתת, הגיע אלינו עובדת לא מזמן, עם דף זכויות משנת 2008. אין קשר בין מה שכתוב שם לבין... לא, לא, לא משטרה. אני אומרת, לא, אמרתם פשוט בכזו נחרצות שהם יודעים, אז אני מספרת. אני מספרת. יש כל מיני דברים, אני אומרת, שבהחלט דורשים ברור מי אחראי על זה, איפה הם מקבלים את זה, האם זה בשפת האם שלהם... לא, לא, זה נראה לי כמה... אני אומרת, זה נראה לי כמו שאלה לברור מי אחראי על הדברים האלה, והאם ניתנים להם גם אמצעי הקשר עם מוקדי סיוע במצב שבו זכויותיהם מופרות. אבל שוב, אני גם קוראת לכם, למי שיש לו כבר, שעוסק בתחום הזה יותר זמן ממני, וחושב שיש לו רעיונות פרקטיים שיכולים לשפר את המצב, אז תרגישו ממש חופשי לפנות אליי, גם למייל בכנסת, גם לפייסבוק. אני באופן כללי אדם די פרגמטי, ואני נוטה להתעסק בדברים שאפשר לקדם אותם, ואפשר לשפר בהם באופן קונקרטי את המצב. כך שלמי שיש רעיונות כאלה, אתם ממש מוזמנים לפנות אליי. תודה רבה, ושאלות? ככה הקדשתי זמן, ואף אחד לא רוצה לשאול שום דבר. לא, כי אם לא, אז אני אשאל. אני מצטרך לחכות שנייה. השאלות הראשונה. לא, אני מסתכלת. אייל, בבקשה. אני חושב על עובד זר ששילם תמי תיווך ושזכויותיו מופרות, דיברנו על בעיות תרבותיות ובכלל בלהתלונן. אנחנו יודעים שיש לו סיכון כלכלי גדול. האם עובד כזה שיש לו גם את הקבלות והוא יודע להעיד והכל, האם ניתן לפצות אותו כלכלית במידה והוא ניזוק כשהוא בא למשטרה? אנחנו יודעים שהמשטרה יודעת, או המדינה יודעת, לתת כסף למי ש... מוסר מידע כזה או אחר. האם זה נכון גם לגבי עובדים כאלה? תראה, יש הבדל בין מסירת כסף למוסר מידע שהוא לא מעורב בתיק, לבין מעורב מתלונן בתיק. המשטרה לא נותנת או לא יכולה להנחות מעסיקים להחזיר כסף או לפצות. מי שיכול לעשות זה אך ורק בתי משפט. אני יכול להגיד לך שבהרבה מקרים, בכלל בעבירות אחרות שלאו דרך קשורים לעבורות שאנחנו מדברים, הרבה פעמים שאנשים כבר מחליטים להגיע להתלונן במשטרה, הדבר הראשון שאכפת להם זה אם יקבלו את הכסף שלהם בחזרה. וזה, לצערי, המשטרה לא יכולה לעשות, או לא יכולה להנחות. כן. רק במקרים שנופלים בגדר סחר עבדות או עבודת כפייה, שהם המקרים הכי קיצוניים באמת, אז יש גם זכאות לסיוע משפטי בחינם מהמדינה, אם אותו אדם רוצה להגיש הליך נגד מי שניצל אותו, בין אם זה בית דין לעבודה או בית משפט אזרחי. כלומר, ללא קשר להליך הפלילי, יש אפשרות להגיש תביעת פיצויים ומקבלים עורך דין בחינם מהמדינה. כן, בבקשה. שמי אריאלה, ואני מהאנשים הרעים. יש לי מנכ"לית לחברה לתיווך והשמת עובדים. יושבת פה נפעמת, מזה שלא, חבל, שלא מישהו מאיתנו זומן גם להיות בפאנל. אני חושבת שיש לנו מה להבין. זה דבר אחד, ובלי קשר, אני חושבת ששווה לעשות איזשהו שיח בעניין הזה של ההסדרה. אנחנו נשמע הרבה פעמים, גם עם שושנה שטראוס, ומנסים באמת להבין לאן. אני יושבת פה ואני שומעת ושומעת ושומעת, ואני אומרת, רגע, צריך לעשות פה איזשהו סטופ. אנחנו דיברנו בזמנו גם עם עם הרגולטור, לגבי העניין הזה של לעבוד בשיתוף פעולה עם ה-IOM. ואנחנו יודעים שהיו ניסיונות, והביאו מסרילנקה, והביאו מבולגריה, והם ניתנו פה בארץ וברחו, ולא היה מי שיחזיק ומי שידע מה קורה איתם. שילמו $3,000 על חצי שנה, תבעו את המדינה על כך שמישהו לקח מהם כסף, כי הרי סך הכל כולם פה מתייפיפים שאף אחד לא לוקח כסף, ובסופו של דבר, כיוון שמדובר פה במדינות עולם שלישי, מסתבר שיש דברים שאנחנו לא מסוגלים לעקוב אחריהם. אני לא מדברת כרגע על הקטע של המשטרה בתוך העניין, ועל הקטע של האכיפה מבחינת התיווך. יש מה לעשות בעניין הזה. אפרופו למיכל, נורא קל לתת בשגרירות הישראלית, בכל ארץ שמשם ארץ המוצא, ניתן לתת זכותון כזה בשפת המוצא. בדקה וחצי עושים את זה. זה רק עניין של
איך יושבים יחד ועושים פה שולחן עגול בנושא הזה. הבג"ץ אמר את דברו ואמר, שבו, שבו עם כל הנוגעים בדבר. כי מעבר לכך שיש פה עובדים שמגיעים לכאן, ויכול להיות שמשרדים בכל אופן, אגב, יש סתירות בעניין של המחקר שלך, כמה שאת כותבת, שבשנה האחרונה, תוך שנה מחזירים את הכספים. איך ייתכן 20 אלף דולר מחזיקים תוך שנה, כשב-2008 יחזירו?30% מהעובדים שהגיעו בשנת 2012 שהצליחו בתוך טווח של שנה להחזיר את הסכום. משמע שהסכום לא כזה גבוה כמו שאומרים. או שהם לקחו על בעל חלק מהסכום? רק שנייה. הפרשנות היא קצת בעייתית. לא, בדיוק, אבל רק שנייה. ב-2007 נאמר שזה ב-18 תשלומים, בסכום הרבה יותר נמוך. 5,000 דולר ב-18 תשלומים. 22. לא משנה, לא, אני לא רואה לדייק, תדייקו אתם בזה. אני, מה שאני מתכוונת להגיד, שיש הרבה מאוד סתימות, כי יש כנראה בדרך הרבה מאוד אנשים שגוזרים קופונים בצורה כזו או אחרת. אליכם מגיע תמיד מטבע הדברים, הקיצון שבעניין. זה בדרך כלל מטבע הדברים. מה זה משנה? לא, זה לא, זה משנה, לא, סליחה רגע. זה משנה מההיבט הזה. גם 200 דולר זה לא חוקי. בהחלט מקבלת את זה. אני לא מדברת כרגע אם חוקי או לא חוקי. אני מדברת על העניין הזה, שיש פה איזשהו תהליך שצריך לשבת פה ולעשות מעשה. המדינה מצד אחד הפריטה את הנושא. גם המשטרה. המדינה הפריטה את הנושא. מאידך לא לקחו שום אחריות על מה שקורה פה בארץ. העובדים האלה מגיעים לכאן ונטמעים בתוך המדינה, בתוך הארץ, ואין בעצם מי שייתן את הדין, כי המדינה חוששת לקחת אחריות. לא המדינה, באמת, תחליט לקחת את ה-IOM, צריכה גם להיות אחראית על כל מה שקורה איתם פה. לא ייתכן שיגיעו 300 עובדים מבולגריה, ותוך חודש יגיעו ממקום העבודה שלהם. גם העובדים שמגיעים במסגרת הסכמים שהמדינה חתמה עליהם, עדיין משלמים כסף ללשכות פרטיות. אין! לשכות הפרטיות, זה סכמה של נדון. לא. במסגרת ההסכמים הבילטרליים יש סכום כסף מסוים בתחום החקלאות, שזה התחום שאני מכירה, עומד על 3,100 שקלים. שהם משולמים ללשכות הפרטיות לשם השמה וטיפול בעובד. אבל אנחנו כרגע מדברים על המדינה לא מסכימה. המדינה לא מסכימה כרגע שיקום בכלל. זה סכום שאושר על ידי ועדת העבודה והרווחה ב-27. מדברים על החקלאות. מדברים כרגע על הסיעוד. גם כרגע, גם שלושה, אני יודעת שכרגע לא ניתן לקחת סיעודים. אבל אני לא רוצה סתם לסוף את סביבה. מה שחשוב לי לצאת היום מכאן, עם כדולה, באיזושהי החלטה, לפחות גם של קו לעובד, שמאוד חשוב לו בקטע של ההסדרה, למרות שדברים לא נעשים, אבל בקטע של ההסדרה, וגם בקטע של רגולטור, וגם בעניין של חברות התיווך, או ההסמה, או איך שנקרא לזה, שבסופו של דבר נזרוע מבצעת של העניין הזה, להגיע לאיזשהו שולחן עגול, ולאיזושהי הידברות, ולאיזושהי הסדרה בנושא. הרי אנחנו מדברים על זה כבר כמה שנים אנחנו נפגשות בבג"ץ, 10 שנים. זה בערך על אותו עניין. זהו, הגיע הזמן. כל הזמן המספרים עולים ועולים ועולים. הסכומים עולים ועולים ועולים. פחות ופחות מתפסים משום מה, כי כנראה זה לא תמיד נכון, כי יכול להיות שזה נשאר בכל מקום אחר. אבל צריך לעשות איזשהו מעשה, זה לא חוכמה רק לעשות, רק לדבר. ואנחנו מבחינת העשייה, אני לא רואה שקו לעובד, לא פעם ולא פעמיים בג"ץ אמרו לכם, לכו לכיוון הסדרה, בואו נשב ונעשה. אני מסכימה, אני מרשה לעצמי לענות בתור רכזת ענף הסיעוד בקו לעובד, ולהגיד שאני מסכימה לחלוטין שצריך ללכת מיד לעשייה, רק שבעיניי הפתרון הוא לא לשבת עם חברות כוח אדם, שכמו מה שאנחנו מדברים עליו בעצם 3-4 שעות כבר, זה שהן בעצם העברייניות המרכזיות ואלה שגובות את הכסף השחור. התשובה בעינינו היא בעצם לקדם את נושא ההסכמים הבילטרליים, וכמובן לקוות שהמדינה תהדק את הפיקוח שלה על מעסיקים ועל החברות שיטפלו אחר כך בעובדים שמגיעים לארץ. אנחנו, מן הסתם, קו לעובד לא לחינם פנה לבג"ץ לפני די הרבה שנים, בדרישה לקיים את ההסכמים בילטרליים. זה נמצא עדיין בדיון בענף הסיעוד, כמו שציינה קודם עורכת דין שטראוס, ולכן הפתרון מבחינתנו זה פשוט להתחיל את ההסכמים האלה וכמה שיותר מהר. אז אני חייבת להגיד את זה כאן. הרי סך הכל אתם קוראים תגר על כל מה שקורה בעניין הזה. לא מסתכלים על הצד האחר של העשייה ושל באמת הטיפול, אבל זה באמת בעיה שלנו מול הרגולטור או מול הדימוי שלנו. לא ייתכן שעמותה כמוכם
תעזור לאנשים לעשות תביעות באלפי שקלים ולגבות מזה 30%. זה לא נחשב נקי, זה לא נחשב אמין, זה לא נחשב באצטלה של לקחת. עזבי, עזבי. אני מצטערת שאני מתעלמת לנוכחים שלא מכירים את החברים הפועלים, אני פשוט שמעת את זה כל דיון בכנסת, זה מין משהו שחוזר, ואני רק כדי שלא נצא מפה בתחושה שאנחנו לא יודעים משהו, אז אני רק אספר שעמותת קו לעובד מסייעת לעובדים במינוי עורכי דין שיסייעו להם במקרה שיש צורך בתביעה בבית הדין לעבודה. מדובר בעורכי דין שאינם עובדי קו לעובד, עורכי דין לדיני עבודה שאנחנו עובדים איתם. עורכי הדין כמובן גובים שכר טרחה על עבודתם. שכר טרחה עומד כיום על גובה של 20%, ואני רק אציין שה-20% האלה זה מהזכייה אם קיימת. זאת אומרת שעורך דין גם הרבה פעמים, לצערנו הרב, עובד על תיק שנים רבות, ובסופו של דבר אין זכייה, ולכן הוא לא מקבל שכר טרחה על העבודה שלו, ושלא יהיו הבנות, מעולם לא טענו אחרת, זה הסדר שנהוג בקו לעובד כבר די הרבה שנים, כל מי שיפנה אלינו יכול לקבל הסבר מפורט על איך השיטה עובדת. יש לנו זמן בדיוק לשאלה האחרונה, אם מישהו רוצה להעלות עוד נושא. דובית, מישהו רוצה עוד לשאול משהו את אחד החברים, או שבזה סיימנו? אני רוצה להודות מאוד לכל מי שהשתתף בכנס, לאורחים הנכבדים שהגיעו ולמשתתפים בפאנל. ואני, בנימה זו, אני רק, בנימה אופטימית שהתחלתי קודם, רק אסכם ואומר שאנחנו כמובן נשמח לסייע בכל מה שניתן, בכל נושא קידום ההסכמים הבילטרליים ובכל נושא האכיפה הפלילית, ולהמשיך לפעול עם חברת הכנסת בירן לקידום הנושא, ובסופו של דבר, ולשם כך הכנס, למיגור התופעה המכוערת של גביית דמי תיווך ממאגרי עבודה בישראל. תודה רבה לכולם.